טוב, בוקר טוב לכולנו, רוב תודות שהצטרפתם אלינו ליום העיון מעבר להכחשה, לקיחת אחריות והכרה באלימות כמפתח לתהליכים המקדמים צדק בין נשים. אני שמחה לראות כאן הרבה פרצופים מוכרים וגם פרצופים חדשים. זה תמיד משמח השילוב הזה בין שיחות שימשיכו ושיחות שיתחילו. זהו האירוע השני שאנחנו מקיימות בנושא היבטים מגדריים של צדק מעברי. שיתוף פעולה בין פורום סופי דייביס לחקר מגדר, סכסוכים ויישובם, שאני מרכזת, ומרכז מינרווה ולזכויות האדם שמנהלת דוקטור עינת אלבין. לשיתוף הפעולה הזה הצטרפה פעם דוקטור שרי אהרוני מהתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בן גוריון בנגב. הוסיפה לו תבונה, תובנות ועוצמות חדשות. מטבע הדברים, שלוש חוקרות דעתניות מדיסציפלינות שונות. זה לא היה שיתוף פעולה פשוט, אבל אני אסירה תודה על ההזדמנות ועל ההפריה ההדדית. תודה רבה לשתיכן. מטרת הסדרה שלנו היא לבחון, ביחד עם פעילות ופעילי ארגוני חברה אזרחית, את גוף הידע של צדק מעברי, בכדי להשתמש בו הן כעדשה להבנת המציאות והן ככלים לשינוי המצב. האירוע הראשון שהתקיים בדצמבר 22 התמקד בשאלות תיאורטיות ומעשיות בזירה הגלובלית ובזירה המקומית. האירוע שהתקיים היום יהווה מהן המשך ישיר של הפאנל האחרון באירוע הקודם והתמקד בעשייה מקומית. השיחה שלנו לא תתמקד בהיבטים המשפטיים של צדק מעברי, אלא בהיבטים רחבים יותר של פגיעות מוסדית, פגיעות ממסדיות ופגיעות תהליכיות שמאפשרות ומשעתקות את הסדר, ההיררכיות, הלאומיים והאתניים והמעמדיים שבהם אנחנו מתקיימים. הנחת המוצא של יום העיון היא שנשים יהודיות ישראליות, גם כאלו שמשתתפות באופן פעיל בקידום שוויון, דיאלוג ופעולות אחרות למניעת אלימות וסיום הסכסוך, משתתפות באופנים מורכבים בשימור של הוויה מבנית ואלימות פוליטית. באופן כללי, יום העיון יבקש לבחון נרטיבים על מגדר ואי סימטריה, יחסי כוח, העלמת עין והשתתפות באלימות בהקשר הפנים ישראלי ובהקשר הרחב של הסכסוך הישראלי פלסטיני. מתוך ההרצאות השונות ננסה לגזור עקרונות ורעיונות לאופנים שבהם ניתן לדמיין תהליכי פיוס וצדק מעברי שמביאים בחשבון את החוויות ותפיסות העולם הפוליטיות של קבוצות שאינן מיוצגות במוקדי קבלת ההחלטות. במרכז היום העיון שלנו עומדת הקריאה לקחת צעד מעבר להכחשה שמבלבה את כולנו בדרכים אלו ואחרות בחיי היומיום. להיות עדות ועדים למציאויות, סיפורים, היסטוריה, שאנחנו בוחרות ובוחרים להרחיק מעצמנו ככל האפשר כמנגנון של הגנה עצמית. בוחרות שלא לדעת, בוחרים שלא להכיר באחריותנו ובחלקנו באלימות שמתבצעת למולנו, בשמנו, לתועלתנו, ובדרכים בהן אנחנו לוקחות בחלק פעיל. זו לא קריאה פשוטה. לא עבור המציגות, ואני רוצה להודות לכן, לכולכן וגם לך, שהסכמתם להצטרף אלינו לדיון הכלל לא פשוט הזה. ולא עבורכם, הקהל. חלק מהנושאים שעליהם נדבר עלולים לעורר רגשות מורכבים ופרשנויות אישיות המבוססות על ניסיון החיים והמקום של כל אחד ואחד מאיתנו. חשוב לנו לומר שבמידה ותחושו שהרצאות מסוימות מעוררות טריגרים לא צפויים, בהחלט ניתן לצאת מהדיון וגם לשתף אותנו באופן אישי. כמרכזי מחקר, חלק מהמטרה שלנו היא ליצור ידע בנושאים פחות מדוברים ולהנגיש אותם לחוקרות, חוקרים ולקהל הרחב. בו בזמן לא ניתן להתעלם מרגישות התקופה הפוליטית הנוכחית. בדיונים מורכבים מעין זה עלולים להוביל לפגיעות בחוקרות ובחוקרים המעלים שאלות אלו לשולחן. אנחנו מקליטים את יום העיון ונשחרר בתיאום ואישור המציגות והמציגים את החלקים שהם יראו לנכון לשתף. אני מבקשת לא לצלם באופן עצמאי את הדוברות, את הדוברים או את המצגות שלהם. יום העיון מחולק לשני פאנלים. את הפאנל הראשון, אסטרטגיית התמודדות עם הכחשות ממוסדות של אלימות ואפליה, תנהל דוקטור יוספת אביב קליף, מנהלת גישה באקדמיה שותפויות רוטשילד,
ומלמדת במכללה האקדמית לחינוך דוד ילין והחוג לחינוך באוניברסיטה העברית בירושלים. את הפאנל השני, הכרה וצדק, תפקידי החברה האזרחית, תנהל עורכת הדין נסרין עליאן, מהקליניקה לרב תרבותיות ומגוון במרכז הקליני בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. שתיהן הסכימו גם להגיב להרצאות בפאנלים השונים, ואני מחכה לשמוע את התובנות המושכלות שיציעו לנו. בנינו את יום העיון כך שנוכל לנהל בו שיח פורמלי ולא פורמלי כאחד. הן במשבצות המוקדשות לדיון, בהינתן שכולנו נשמור על מסגרת הזמן, והן בהפסקת הצהריים ובשעה שלאחר מילות הסיכום שיציעו לנו עינת ושרי. אני מצפה לראות לאן השיחות האלה התגלגלו. לפני שאני מסיימת ומפנה את הפודיום ליוספה, אני רוצה להודות לצוות המשרדי של מכון דייוויס ליחסים בינלאומיים, ולצוות המשרדי של מרכז מינרווה לזכויות האדם, שעבדו פה קשה מאוד כדי לתאם את כל הפרטים ואת כל הקטנות והקטנים, וכמובן שהכנס הזה לא היה יכול לצאת לדרך בלעדיהם. אז תודה רבה לכולם, ותודה יוספה. אני שמחה מאוד מאוד להיות פה בכנס שעוסק בהכרה באלימות, לקיחת אחריות וקידום צדק עבור ובין נשים, ובאופן ספציפי יותר במושב שעוסק באסטרטגיות התמודדות עם הכחשות ממוסדות של אלימות ואפליה. כמו שאמרה טל, אנחנו מתכנסות בעת מאוד קשה ומורכבת. נכון שסוגיות של אלימות ממוסדת, גזענות, אפליה נידונות כל העת באקדמיה, בחברה האזרחית, בוודאי בציבוריות הישראלית, אך אין ספק שהתקופה הפוליטית האחרונה מניחת הסוגיות הללו בהקשר מעט שונה, בוודאי מוקצן ובוטה יותר. שלטון שמורכב ממפלגות ימין, שמרני, קיצוני, חלק מהאידיאולוגיה המוצהרת שלהן היא עליונות יהודית, הדרת נשים, הדרת להט"ב, וחודש גאווה שמח לכולם, עידוד אלימות ועוד. ולנקודה הזאת אני כן ארצה להתייחס גם בתום ההרצאות. ברמה האישית זה מושב סופר מיוחד עבורי, גם משום ההתקבצות הייחודית של הדוברות והדובר שלנו היום. אז עוד מעט הגיעה עדנה לומסקי פדר, פרופסור עדנה לומסקי פדר, שהייתה גם המנחה שלי לדוקטורט, וגם כתבנו ביחד שניים או שלושה מאמרים. וכמובן אני גם מתרגשת שפרופסור יפעת ביטון נמצאת איתנו היום, ואנחנו עובדות צמוד מאז שנכנסתי לנהל לתוכנית גישה באקדמיה, לשעבר תקווה ישראלית, תוכנית שעוסקת בגיוון, שוויון והכללה, וגם על זה אני אגיד מילה. אני סופר מתרגשת שעומרי גרינברג נמצא פה, הכרנו עוד לפני המון המון שנים במבוא לסוציולוגיה של החינוך, קולגה וחבר, ואת בנה אני אכיר היום, הכרנו קצת השבוע, ואני סופר מתרגשת שתלמידות שלי מהמבוא לסוציולוגיה של החינוך נמצאות פה, כיף שבאתן ותודה. הדוברת הבאה שלנו היא פרופסור יפעת ביטון, נשיאת מכללה אקדמית אחווה, ופעילה חברתית משפטית לקידום שוויון באמצעות המשפט ובאמצעות השכלה גבוהה. היא בוגרת האוניברסיטה העברית בירושלים ותואר שני בהצטיינות יתרה במשפטים מאוניברסיטת ייל. פרופסור ביטון הייתה חוקרת כעמיתת פולברייט באוניברסיטת הרווארד, מרצה אורחת באוניברסיטת NYU ושיקגו, וחברת סגל חוזרת בסקול אוף טרנזישנל לו באוניברסיטת בייג'ין שבסין. בהיותה פרופסור חברה בבית ספר למשפטים של המכללה למנהל, היא ניהלה את מרכז תמורה לקידום השוויון, אותו הקימה כדי לבסס אסטרטגיה משפטית לקידום שוויון ומיגור אפליה בתביעות נזיקיות. על עבודתה החברתית היא זכתה בפרסים רבים, ועבודתה המשפטית הציבה אותה כמועמדת הצעירה ביותר לשיפוט בבית המשפט העליון. כותרת ההרצאה שלה היא ממסדית, מוסדית ועדיין מושתקת, אפליית נשים באקדמיה. אז בבקשה, יפעת. אז בוקר טוב, שלום וברכה לחברות הקרובות, הרחוקות, ואלה שהתעקשו. אבל האמת היא שאני שמחה לראות הנסיעה המתישה מהעין קץ, כאילו באמת זה הזוי שאני עומדת פה ומקטרת על נסיעה מרעננה מהרצליה לירושלים, אבל באמת אפרופו אלימות נגד אזרחים והמצב במדינת ישראל, זה כאילו ממש חלק מהניסיון לדכא אותנו ולשתק אותנו ולהושיב אותנו בבית, ושלא נתכנס באירועים מהסוג הזה, נראה לי, לדבר על דברים בצוותא חדא. אז אוקיי, אני בתפקידי כיום, כפי שאמרה יוספה אהובת ליבי,
אני משמשת כנשיאה של מכללה אקדמית מתוקצבת בדרום, והמסלול האקדמי שלי הוא כזה כאילו בספיקס איטסלף, במובן הזה שלא, שאלו אותי אם יש לי מצגת, אז אמרתי לא, זה פה, כאילו, המצגת. במובן הזה שכמו שנאמר, אני בוגרת של האוניברסיטה העברית, מסלול ישיר לדוקטורט, מצטיינת לאורך כל הדרך, התמחיתי בעליון, עשיתי את הדוקטורט פה כי זה היה מי שנמפס אבל לחשוב לעשות זה במקום אחר, אבל אחרי זה כיפרתי בזה שנסעתי למקום לא מוכר, כזה שכל מי שרוצה נכנס אליו וכאלה שקוראים לו Harvard Law School, שם עשיתי את הפוסט-דוקטורט שלי, חזרתי לפה, לא קיבלתי שום הצעה לג'וב טוק בשום מקום, ומצאתי את עצמי במכללה פרטית, שזה, יש בעיקר מכללות פרטיות למשפטים, מתוסכלת, כועסת, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אולי זה בגלל שפשוט לא ישבתי ללמוד ממש בארצות הברית, אלא רק עשיתי פוסט דוקטורט, אז אני אסע ללמוד בארצות הברית, ואז נסעתי לעשות תואר שני בייל, אותו סיימתי בהצטיינות יתרה, אני היחידה בכל המחזור, שסיימה אותו ב-All Honors, ומהמזכירות כשנתנו לי את התואר, דאגו גם לציין שהם לא זוכרים כזה, straight all honor, זה סיום של LLM, ואז חזרתי ואז חשבתי שאני אקבל הצעה לפחות לג'וב טוק, וגם זה לא קיבלתי, בסוף קיבלתי אחת, מאוד התרגשתי, הם פחות, וזה נגמר בזה שמצאתי את עצמי במכללה פרטית, נושמת נשימה עמוקה, מפסיקה להסתובב עם הראש למטה ועם רגשי נחיתות, ואומרת לעצמי שזאת המערכת המפלה הגזענית שבה אני נמצאת, בי שום דבר לא פסול, זה כולכן פה יודעות מה זה להיות אישה באקדמיה ולהגיד את זה לעצמך, גם אם מקבלים אותך לאוניברסיטה, אז תחשבו מה זה דורש כדי שתגידי את זה לעצמך, כשלא מזמינים אותך אפילו לג'וב טוקים, וזהו, ומאותו רגע פשוט הייתי עם ה-state of mind הזה, ועם ההבנה שאני נוסעת לעשות, כאילו, להיות חברת סגל במכללה למנהל, בפקולטה המדהימה שלהם למשפטים, זו זכות אדירה. מיד ראיתי גם את הטרייד-אוף הזה בזה שאני באה ויש הערכה אדירה אליי, ונותנים לי לעשות מה שאני רוצה, ועשיתי את אני חושבת, שבועיים אחרי שהתחילה שנת הלימודים, עשיתי כבר כנס על חטיפת ילדי תימן, כאילו הכנס המשפטי הראשון במדינת ישראל בנושא, אז אמרתי, אוקיי, יש פה פוטנציאל מעניין וחשוב, גם כשהייתי בשערי משפט, קודם לכן התחלתי את הדרך האקדמית שלי בעצם בקריית אונו, אחרי זה התקדמתי לשערי משפט, בשערי משפט אחת הסיבות שבחרתי במכללה הזאת, זה בגלל שהם הסכימו לממן את מרכז תמורה, שכבר בעצם הסתובבתי איתו כמו הילד הילדה המתוקה שלי והחשובה שלי שהלכה איתי אחרי זה שנים רבות וארוכות, גם במכלל המינהל זה היה חלק מהתנאים של הכניסה שלי לתפקיד. בקיצור, אני מכירה את המערך הזה לפני ולפנים, ועדיין אני אומרת לכם שלהפוך לנשיאה של מכללה מתוקצבת זה פשוט הדהים אותי כמה חשבתי שאני יודעת, ואני לא יודעת כלום על איך מובנה בצורה מפלה ובלתי הוגנת מערך ההשכלה הגבוהה בישראל, ואני רוצה לעשות את זה בהקשר נשי, וההקשר הנשי פה הוא עולה בכמה וכמה הקשרים. קודם כל, בראש ובראשונה, רוב הסגל האקדמי הנשי של מדינת ישראל נמצא במכללות. זהו, נתחיל בזה, אוקיי? זאת נקודת המוצא. עכשיו, על הדבר הזה תוסיפו שמיעוט, המילה רוב פשוט אפילו לא אפשרית פה בשום, גם מתמטית היא לא, אני לא מצליחה להוציא אותה מהפה, אבל מיעוט חברות הסגל המזרחיות והפלסטיניות ערביות שנמצאות במדינת ישראל, האקדמיות, האקדמיות, נמצאות
ברובן המכריע במכללות. כלומר, יש פה מובהקות by all means של ה של ה-Division of Labor, כן, כמו שאנחנו רגילות להגיד בתוך עולם המגדר שלנו, אז בתוך ההקשר המגדרי. עכשיו מתחיל משהו מעניין. לא למרות, רוב הנשים נמצאות במכללות, רוב חברות הסגל האקדמי, הן לא, זה לא אומר שאין הרוב של הסגל האקדמי במכללות, בגדול יש עדיין יותר גברים מנשים, אבל הן הרבה יותר במסה שם, ומפה, מכאן ואילך כל הנתונים הם נתונים של, שפועלים לטובת נשים במכללות. כלומר, כשנשים הן הרוב במכללות, הן גם במצב טוב יותר במכללות. כלומר, הן פורחות יותר, משגשגות יותר אקדמית במכללות. אז בואו נראה. אז הן נקלטות בדרגות גבוהות במספר גדול יותר משל גברים. עכשיו, באוניברסיטאות הפערים הם גם משמעותיים. גברים נקלטים בדרגות גבוהות יותר מנשים. במכללות נשים כמעט נקלטות בדרגות גבוהות יותר כמעט פי שניים מגברים. הן מציגות התנהלות מספריים מפלה, כן, יש לנו את הגרף בצורת מספריים שמדבר על היחס בין גברים נשים בדרגות הנמוכות ובדרגות הגבוהות, ואנחנו רואות איך זה תמיד יש איזה נקודת שבר במרצה בכיר, דרגת מרצה בכיר פחות או יותר נשים וגברים נמצאים באותה נקודה. יש יותר מרצות ממרצים בכירים, זה נראה כאילו מטעה, יש יותר מרצות ממרצים בכירים בגלל שנשים באוניברסיטה מתקבלות על מרצות הרבה יותר מאשר על מרצות בכירות מאשר גברים, ואז יש לנו את נקודת כאילו שוויון הזאת השוואה, ואז אנחנו מתחילות להיפרד להפך, יש פחות נשים בפרופסור, דרגת פרופסור, והכי פחות בפרופסור מן המניין. גם במכללות יש לנו את אנחנו מדגימות את התפלגות הזאת, אבל בצורה הרבה פחות בוטה מזו המספרית שבאוניברסיטאות. אנחנו מציגות פערי שכר נמוכים יותר בין נשים לגברים במכללות. באוניברסיטאות יש פערים משמעותיים ביותר בין נשים וגברים בשכר, בעיקר דרך הרכיב של תפקיד, בין היתר משום ש את צריכה להיות לפחות מרצה בחירה, ואחרי זה מתחילים, את צריכה להיות פרופסור, את צריכה להיות פרופסור מן המניין, אז כאילו גם המספרים יורדים, ואז יש פחות נשים בתפקידים האלה, וגברים פשוט מרוויחים יותר מנשים באוניברסיטאות מאשר במכללות. אז אם אני ככה אלה רק מספר אנקדוטות מתוך נתונים של הוצאתי אותם מתוך דוח ועדת האקדמיה של המועצה לקידום נשים במדע ובטכנולוגיה מיולי 2022. אני חייבת לומר לכם שזה היה פשוט מדהים להימצא בחוויה, זה לא ארכיונית, זה היה אמור להיות סוג של ההווה, ולמצוא השוואות בין אוניברסיטאות למכללות, כמעט ולא עושים את זה. זאת אומרת, ההשוואות בין מכללות לאוניברסיטאות במסמכים רשמיים של המדינה, של המועצה להשכלה גבוהה, מתחילה רק לאחרונה, בין היתר עם העלייה המסיבית של מספרי סטודנטים וסטודנטיות במכללות, שהיום הם יותר מאשר באוניברסיטאות. אז באיזשהו שלב, כאילו, כנראה המועצה להשכלה גבוהה אמרה, טוב, כנראה כן. אז זה מ-22, אבל ב-2018 נגיד הם עשו דוח ראשון שבו המכללות מחכבות. כמובן בעמוד משלהן, שלא נשים ביחד, שלא נדבק, שלא ידבקו בזה, אבל זה פשוט מדהים לראות גם את איך מסדירים את ההדרה הזאת. עכשיו, לפני שאני אעשה לכם סקירה באמת בקטנה של שלל מנגנוני האפליה שיש, אני רוצה רגע עכשיו שנצא לדרך עם ההבנה הזאת. זה שיש הרבה יותר נשים והן נמצאות במקום יותר מסגשג, זה אומר שאנחנו כבר מתחילים לראות את המורכבות שמצד אחד נעשית פה בוודאות הסללה של נשים בהשכלה הגבוהה למכללות, ופה אני חושבת שזה אחד המקומות היחידים שבהם אי אפשר להגיד
ככה נשים בוחרות, נכון? הן רוצות להיות גננות ומורות, והן רוצות להביא 10 ילדים ולהיות בבית, זה הן רוצות, זה הן רוצות, זה הן רוצות, אין שום מסללה. פה אנחנו, זה כאילו, זה אחד המקומות היחידים שבהם אנחנו יכולים להגיד, כל מי שנמצאת במכללה הייתה רוצה להיות באוניברסיטה. למה אגב? לא בגלל שיותר כיף באוניברסיטה, פי אלף יותר כיף במכללות, אלא מכיוון ששם נמצא כל הדברים שלהלן אני אציין אותם. אז בוודאות יש פה הסללה. אגב, אצל גברים, גם רוב הגברים המזרחים באקדמיה נמצאים במכללות ולא באוניברסיטאות. אני לא יודעת להגיד לגבי גברים ערבים. אני מניחה ש... אוקיי. כן, לכן אני אומר, המילה רוב היא קצת קשה, אבל כן. אוקיי. טוב, אז בואו נדבר מעט על מנגנוני האפליה במכללות. תראו, קודם כל, אחד הדברים הבסיסיים זה גובה השכר. סטרייט פורוורד. פשוט מקבלים יותר באוניברסיטאות. ויש לנו את הדבר הרבה יותר משמעותי, שזה היקף שעות העבודה. היקף שעות העבודה במיוחד באוניברסיטה העברית. הוא פשוט בלתי נתפס לעומת מה שקורה במכללות. האוניברסיטה העברית היא עם הסכם השכר שמקצה את הכי מעט שעות עבודה להגדרה של משרה מלאה. במכללות אנחנו מדברות על חברות סגל עמית שהן צריכות לתת 14 שעות בשבוע. נכון? אה? בלתי נתפס, כן. החברות הסגל של, שהן סגל ליבתי בכיר, חייבות לתת 12 שעות, והפרופסוריות ופרופסורים 10 שעות. ועכשיו תבינו, שאם אני מדברת, כן, למשל אני אומרת, אוקיי, כל כך הרבה שעות, אבל לפחות, אם אני חושבת על זה שלימדתי פה באוניברסיטה העברית, למרות שלא התאמתי לאוניברסיטה העברית, אבל לימדתי בה, לא עד כלות כל כך שילמו לי, אבל לימדתי בה 20 שנה כמרצה מן החוץ, פשוט הייתי ממש טובה כמרצה מן החוץ, אני אומרת את זה עם אפס רגשי נחיתות, כן, זה בעיקר משעשע אותי, כמה זה פתטי, האפליה הזאת שאפשר להמשיך ולנקוב בה, כאילו in your face, את לא מתאימה, לא מתאימה, עוד לא מתאימה, עוד לא מתאימה, עוד לא מתאימה, אבל 20 שנה אנחנו רוצים אותך פה, ורודפים אחריך כדי שתלמדי פה. ואני יכולה לומר לכם שלמשל דיני נזיקין בפקולטה למשפטים, זה קורס של 6 שעות. Hooray to that. כאילו, אם אני מלמדת בתוך ה-12 שעות שלי, שני קורסים סבבה אצלנו, הן מלמדות ב-12 שעות? מה פתאום? 8 בממוצע. זה בלתי נתפס, בלתי נסבל, בלתי מאפשר לך לחקור לרגע, אוקיי? ועכשיו נעבור, אפרופו מחקר, כמובן, היקף תקציבי המחקר שמגיעים לאוניברסיטאות ולמכללות, גם מראש וגם בדיעבד. מראש זה כאילו הקצאות מחקר מראש, שמגיעות מהוות"ת, ובדיעבד זה מה אם הצלחת כבר לפרסם ב-Q1, hooray to you, A+, whatever, מה שזה, אם את באוניברסיטה, והנה הצ'ק, אם את במכללה, מדהים שעשית את זה, באמת, כל הכבוד, גאות בך, שם התגמול נמצא. עשינו חישוב קטן של השנתיים האחרונות, אילו חוקרות וחוקרים של אחווה היו מקבלים תגמול בדיעבדי כזה, כן, בסדר, אין בעיה, אתם לא רוצים לתת מראש, כי לא חוקרים במכללות, אבל הנה הם הצליחו בכל זאת לחקור, והם הוציאו את הזה, כמה זה היה שווה, והגענו לסכום של חצי מיליון שקלים, משהו כזה. שזה סכום שיכול ללכת לחוקרים שלנו, לחוקרות. זה פשוט בלתי נתפס. זה מה שאני רוצה לראות, עינת, את הפרצופים הנדמים האלה. זהירות לא לאכול תוך כדי שלא תחנקי. כמובן, עכשיו תראו, עומס העבודה, גם אני עובדת 12 שעות, אבל את מי אני מלמדת? מי יושבות לי בכיתה? נגיד לכם מי יושבות באחווה. 90% נשים, אגב, אחווה מספר אחת בדוח הזה, של הנשים בזה. 90% נשים. כמעט 40% נשים בדואיות מהדרום, כן, ועולות כל היתר, יש לנו את האחוז הכי גבוה של סטודנטיות ממוצא אתיופי, סטודנטיות דור ראשון להשכלה גבוהה, להלן מזרחיות מהפריפריה,
העבודה שנדרשת כדי לקחת את הסטודנטיות האלה שאנחנו פותחות להן את הדלת בקומת החניון, כי אף אחד לא פותח להן, ואם לא יפתחו להן בקומת החניון הן פשוט יהיו שם עד שתבוא הצפה ותגמור עליהן, נכון? אפרופו תקיעויות בחניונים, אנחנו פותחות להן בקומת החניון, מוציאות אותן בפנטהאוז. אתן יודעות כמה העבודה זה דורש? כמה זומים פרטיים הסתבר לי שהחברות וחברי הסגל שלנו עושים? סתם, פשוט אומרים להם, יש מבחן, יש היסטריה, בואו נפתח לכם זום, יש נושא שלא הבינו בכיתה, אני עושה זום בזה וזה, הכל לזמנן החופשי על חשבונן, מכל הלב, מכל הנשמה, אחווה זוכה כבר 4 שנים ברציפות, במקומות הראשונים והשניים מתחלפת לפעמים, ראשון ושני ביחס של הסגל לסטודנטיות. לא סתם, אתם יודעות מה זה לוקח כדי להגיע למקומות האלה? את זה לא צריך לחשוב על למשל לתקצב? טוב, ועוד ועוד, זה מייאש אותי להתחיל עם זה, סתם דברים כאילו מזעזעים, נגיד מדעי החיים מלמדים אצלנו, אנחנו המוסד היחידי, המכללה היחידה במדינה שמלמד מדעי החיים לצד כל שאר האוניברסיטאות, אוקיי? כל השאר זה אוניברסיטאות. סטודנטית או סטודנט למדעי החיים מקבלים תקצוב שבא איתם, נכון? תקצוב ותתי. באחווה הם מקבלים תקצוב ותתי נמוך יותר מאשר באוניברסיטאות. אני מזכירה לכם שהתשתית, תשתיות המחקר, המעבדות הזה, הם פי 10 באוניברסיטאות. אצלנו הם מקבלים, אנחנו גם מקבלות אותם בלי התשתית, וגם עם פחות כסף, כי הם לומדים במכללה. אבל לא משנה שהם לומדים את אותו מקצוע, זאת אותה דיסציפלינה. באחווה יותר כמעט 60% מהסטודנטיות שלנו במדעי החיים, מגיעות לתואר שני, וכאילו ממשיכים לתארים מתקדמים, ו-12% מגיעות לתואר שלישי. אצלנו כשאת עושה תואר שני את הופכת להיות היועצת הבדואית הראשונה הגנטית בדרום, אוקיי? לעומת זאת אני מניחה שכשפה את מסיימת בתואר השני, את... איך אמרה לי חברה טובה ואהובה, פרופסור אורית פישמן אפורי, כשקיבלתי את הפרופסורה שלי, אז ככה דיברנו על זה וזה, והראיתי לה שבקריית מלאכי עשו את המקומון, שמו עליו תמונה ענקית שלי ואמרו, וואי, הפרופסור הראשונה מהקריה וזה, ואז היא כתבה לי בחזרה, באהבה, כל פה עם טון ביקורתי מלא, היא אמרה לי, יו, אחותי, אני כשקיבלתי את הפרופסור שלי, הבניין בבית הכרם אמרו סוף כל סוף אין כבשה שחורה באחת המשפחות בבניין. זה כאילו הפרופורציות. בקיצור, אנחנו עושות דרך מאוד מאוד ארוכה שדורשת הרבה יותר מאמץ, ואנחנו עם רבע מהאמצעים, פשוט רבע מהאמצעים. ויש עוד מלא, מי שרוצה אחרי זה בהפסקה אני מוכנה לתת עוד דוגמאות, כי לא הגעתי בכלל. וכספים אפורים של תרומות ויוזמות במאות של מיליונים, מאות של מיליונים שלא מגיעות למכללות, כי מי רוצה עכשיו את חנה, אתה יכול לא, אני פה עשתה עברית, עשו את הטקס, וכאלה. בקיצור, אז גם עם זה צריך להתמודד, עם הכספים האפורים האלה. אני כן רוצה להגיד מילה אחת לסיום על הקושי התוך מגדרי ובין מוסדי, שאנחנו כנשים, אני מקווה ומצפה ליותר סולידריות של חברות סגל באוניברסיטאות עם חברות סגל במכללות, בהתחשב בזה שאחד התיקים האחרונים לקידום שהוצאנו ושלחנו בקשה לפרופסור מאוניברסיטה, שלא נקוב בשמה כמובן, בשם האוניברסיטה אפילו כדי לא לבייש אותה, שביקשה כסף עבור לכתוב חוות דעת לקידום לפרופסור, כשאנחנו המשמעות הזאת של הון תרבותי שהיא פשוט all over the place, עלייך, מלפנייך, מצדדייך, ואת לא יודעת מאיפה היא תצא כשאת תבקשי את הסולידריות הזאת שאמורה להתקיים בין כולנו כנשות מקצוע, כאקדמיות, יכולת למשל לבקש מפרופסוריות לקבל למעבדות בוגרות שלנו. על כל בוגרת במדעי החיים אנחנו נלחמות כמו מטורפות, אנחנו מצליחות מספרים מדהימים, אבל זה מאוד קשה לנו. אחד המרחבים שבהם הדבר הזה יותר מתאפשר זה באמת המרחב של הסגניות הנשיאים בעיקר, ופחות הנשיאות
למגוון ולגישה באקדמיה שיוספה כאן מרכזת אותנו בו, ושם אנחנו למשל עושות עבודה של ניסיון לייצר את הנטוורקינג הזה שאין לחברות הסגל שלי, כי כמובן אין להם גם שבתון ואין להם זה, אבל זה אמרתי בהפסקה, אני יכולה להמשיך. זהו. תודה רבה, הזדמנות להזכיר שהכנס מצולם. סתם, אני בדרך מפה לכנסת עם ההרצאה. אז טוב שהתנסית עלינו. יופי, תודה רבה. יפעת, ההרצאה השלישית שלנו היא ההרצאה של עורכת הדין בנה שגרי, אני אומרת נכון את השוגרי, סליחה. בנה שוגרי, מומחית לזכויות אדם ומגדר במשפט הישראלי, הבינלאומי והמוסלמי, ודוקטורנטית בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. בנה חוקרת את הממשק בין משפט, מגדר, לאום, דת ושינוי חברתי. מחקר קודם בנושא כשירותן של נשים לתפקידי קאדי היה הבסיס למאבק שהניב את מינוי הקאדית הראשונה בבתי הדין השרעיים בישראל. במשך שני עשורים היא קידמה את ההגנה על זכויות אדם ובפרט זכויות פלסטינים במדינת ישראל. את דרכה המשפטית התחילה כעורכת דין באגודה לזכויות האזרח בישראל, ובמסגרתה ניהלה את המאבק המשפטי לקידום ההכרה התכנונית והמוניציפלית בזכויותיהם ההיסטוריות של הבדואים בנגב על קרקעותיהם ולמימוש זכותם לחינוך ולבריאות. מאבקים הללו הניבו את ההכרה בכפר דריג'אט וחמישה כפרים נוספים, הקמת שני בתי ספר ומרפאות בשבעה כפרים. בנוסף פעלה לקידום ההכרה בזכותם של פלסטינים למשפחה ולמעמד, ואת הזכות לחופש הדת וחופש מדת, ואת הזכות לדיור ציבורי. ב-2008 היא הפכה למנהלת המשפטית של הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. במסגרת זו ניהלה מאבק להפללה ולחקירה אפקטיבית של עינויים, שהובילה להקמת הממונה או הממונה על חקירת תלונות על עינויים במשרד המשפטים. ב-2014 עברה למרכז לחינוך משפטי קליני בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, והובילה את הקליניקה לזכויות אדם בינלאומיות עד 2017. לימדה קורסי בחירה בזכויות אדם, מגדר ושינוי חברתי, יסדה וניהלה את התוכנית לשוויון הזדמנויות לסטודנטים ערבים בפקולטה, וגם ממשיכה ללמד במסגרתה, ובמקביל התנדבה וממשיכה להתנדב כחברה במספר עמותות לקידום זכויות אדם וקידום זכויות נשים בישראל ובשטחים הפלסטינים הכבושים. וההרצאה שלה היום היא ערבייה טובה, התמודדות עורכות דין פלסטיניות עם אלימות אתנו-מגדרית במשרד המשפטים. יש לנו 20 דקות, בהצלחה. אז תודה לכל המארגנות ולעינת על שהקשה. עברתי כבר כשנתיים מתמודדת עם מציאות לא שפויה, ואין לי מושג איך הצליח לשכנע אותי, אבל הצליחה. יפעת, את היית מתרגלת שלי, את זוכרת? ברור. איזה זכות, מה זה? זו כפת את כל ההצלחה של החיים. נזיקין. טוב. אז אחת הסיבות לזה שלא רציתי להיות פה היום זה שאני לא מומחית לצדק מעברי, והדוקטורט שלי שנכתב ב... אני יודעת, ביזע ודמעות ובזה, הוא בכלל, הוא על עריכת דין ציבורית חברתית. ופלסטיניות בשירות המדינה ובמשרד המשפטים הן ביי פרודקט של הדוקטורט הזה. זאת אומרת, אני לא רציתי לחקור את זה דווקא, ותכף נדבר על זה. אני רק מתחילה ממעט נתונים. לא, משהו כאן לא הלך טוב. טוב, זה אני עשיתי לא טוב עם זה שלי. אוקיי. וזה טוב שאני אחריי יפעת, כי כאמור, אני אציג דברים אופטימיים, אבל הם אופטימיים אל מול מה שהיה קודם, ולא אל מול לא שוויון, ולא עדפה מתקנת, ולא שום דבר שקרוב לזה. זה אנחנו עושות מעל ומעבר, כדי להגיע למקסימום האפשרי למרות הכל. אז בתוך זה, יופי. רדה סעדי, עורכת הדין הפלסטינית הראשונה בישראל, התחילה ללמוד אחרי סיום הממשל הצבאי. לפני הקמת מדינת ישראל כנראה הייתה לפחות אחת, והייתה פעילה בתנועה הפמיניסטית, אנחנו לא מכירות מעבר לזה. העלייה המתמדת הזאת, בשיעור של נשים פלסטיניות בפרופסיה המשפטית, היא באמת מדהימה.
ומה שאני חוקרת זה כיצד למרות האחוז היחסית מאוד מאוד נמוך בפרופסיה, עדיין אנחנו חוד החנית של מאבק של זכויות אדם וזכויות נשים במדינת ישראל. אז אלה המספרים. לא זו בלבד שלמרות שהמספרים גדלים, האחוזים יורדים, אלא שאנחנו מדברות על אחוז מאוד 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 זניח מהפרופסיה, 2.5%, כן? במקום 10 במינימום. אלה הנתונים. טוב, ולמה זה? גם זה ברור לכל מי שנמצאת כאן. לא, זה פחות חשוב, ואני לא הולכת להסביר את זה, כי אני רוצה שתקבלו את... פשוט יש לי 20 דקות וכבר היה לך 5 מתוכם. זה מה שכתבת בסדר. אוקיי, זה יהיה שם ו... אוקיי. טוב. המציאות הזאת יוצרת דיסוננס. מצד אחד, החברות בפרופסיה הופכת אותנו לחלק מהאליטה המקצועית. לכאורה מבטיחה מוביליות חברתית כלכלית, אני לא אכנס כאן למחקרים של נטע זיו ותמר, יואו, איך מבטאים את השם המשפחה שלה, עינת יודעת, קריך לי קץ, נכון? או הפוך, בדיוק, על זה שזה לא ייחודי לפלסטינים בישראל, זאת אומרת, זה שלימודי המשפטים לא מבטיחים מוביליות, אנחנו כבר יודעות במחקר, ובו זמנית יש התמודדות עם מגוון מצטלב של מנגנוי הדיכוי, מצטברים, חסמים פוליטיים וחסמים חברתיים, רובם גם מבניים. דפוסי האפליה המגדרית הלאומית והאתנית מתקיימים בפרופסיה, כמו בכל ענפי שוק התעסוקה הישראלי, ונזכור 1995, עד אז לא היה שום איסור בחוק על אפליה בשוק העבודה. אז המציאות הייתה של אפליה לא רק הייתה דה פקטו, היא עודנה דה פקטו, אלא היא גם הייתה דיורה. וגם זה היה, זאת אומרת, בצ'ופצ'יקי לזמן שעשו את אוסלו וטיפה ככה דקות לפני שרצחו את רבין, אז זה בדיוק השיתוף פעולה שהיה, זה היה אחד החוקים שעברו אז, של הוסיף להכניס גם את הלאום לתוך כל הסיפור של איסור האפליה. פלסטיניות בעלות השכלה גבוהה ממשיכות לסבול לא רק מאפליה, אלא כל סוגי האפליות שיפעת תאירה, אלא גם מגזנות וחוסר הלימה המוחלט בין רמת ההשכלה לבין העיסוק בפועל. ובעניין הזה גם הנתונים שלנו הם שלנו של ישראל הם שונים מהמציאות בעולם טוב גם בערבי אבל זה צבינו גם גרוע מעולם הערבי אבל גם מעולם המערבי שבו דווקא מיעוטים בגלל האפליה מוצאים את עצמם בשירות הציבורי ובישראל האפליה קיימת גם בשירות הציבורי אז יש לנו לא רק תקרת זכוכית שכולנו מכירות אותה אלא אני רואה שהתקרות הזכוכית האלה של האפליה המגדרית מחוזקות ממש ביציקות בטון, מכל הכיוונים, זה כאילו את נמצאת בתוך צינוק של אפליה על בסיס לאום, ולמרות שהמחקר שלי מתמקד אך ורק בנשים, עיקר הממצאים המקצועיים מדברים על האפליה הלאומית או ההצטלבותית, ולאו דווקא, היותך אישה הוא מקל את האפליה ולא מחמיר אותה. וזה גם כמובן לפני חוק הלאום וכו'. המחקר שלי כאמור מנסה להתחקות אחרי התרומה, ההישגים המקצועיים של עורכות דין פלסטיניות אזרחות ישראל במאבק לקידום זכויות אדם וזכויות נשים, המוטיבציות ללימודי המשפטים וספציפית עריכת דין ציבורית חברתית, מה משפיע על בחירת המסלולים הפרופסיונליים, האתגרים, המכשולים, אבל גם נקודות הכוח והחוזקות והתפקידים שהן ממלאות בארגוני החברה האזרחית ומרחבים ציבוריים מגוונים. המחקר הוא איכותני, אני חוקרת ילידית, כן, יוספה כבר הבהירה כמה, ואני עובדת ב-grounded theory, בתיאוריה מיוגנת בשדה, וזה, בזכות זה בעצם, יצא מה שיצא לנו היום. כי מה ששאלתי, כמובן הניב מה שהן רצו לספר, ולא מה שחשבתי שאני אמצא. במחקר הגדול שלי עשיתי 47 רעיונות, אבל לצורך הדוקטורט אני מצמצמת, אני מנתחת כרגע רק את הרעיונות עם עורכות הדין הפלסטיניות, לא השוואה לגברים ולא להשוואה למנהלות ארגוני חברה אזרחית. חיפשתי נשים שעסקו לפחות 5 שנים
בקידום זכויות אדם או קידום זכויות נשים. הגדרתי את זה לחמש, כי רציתי להכניס דרוזית אחת. הייתה רק אחת. אבל בפועל רוב האנשים שראיינתי עבדו בתחום מעל עשור, בתוך ארגוני החברה האזרחית והקליניקות. הפיילוט היה ב-2018, כי הדוקטורט קודם אמור היה לעשות במשהו אחר, והוא התפקשש בגלל מנהל בתי המשפט שלא נתנו לי גישה לפסקי דין בבתי המשפט לענייני משפחה. אז כשהתייאשתי וחשבתי שזהו, מת הדוקטורט, אני עוזבת. מותר להגיד? מרשה לי? לא. אז כן, אז שירין הייתה רעיון הפיילוט שלי. ועשיתי את הרעיון עומק של 5 שעות הקלטה, ובזכותו בחרתי את הנושא החדש לדוקטורט. יתר הרעיונות התקיימו בין אפריל 2019 למרץ 21, זה כן כלל את הקורונה, וחלק מהרעיונות נעשו בזום. כולן נעשו בשפה הערבית, אבל כפי שתראו תכף, זה ערבית כזאת צולעת ומגוונת, מועשרת ומגוונת. וההקלטות היו בין 2 עד 4.5 שעות, למעט שירין שהיה 5, בשל מעמדן, לא היו עוד אחת שהייתה 5, בשל מעמדן המקצועי, דמותן הציבורית, רגישות המידע שעלה ברעיונות, ועינת, תזכירי שלפני שנה, היה אחד הרעיונות בטעות, לא מחקתי את שם היישוב שהמשרד שלה נמצא בו, וכל הנוכחות בכנס ידעו במייני, האנונימיות מתה בגלל ששכחתי להוריד את שם המשרד, אחד המשרדים שהיא עבדה בהם, ולא שם אפילו של העמותה. אז המשמעות של האנונימיות מוחלטת, אחת בלבד הסכימה לוותר עליה, הייתה שגם חייבו אותי לתמלל בעצמי, כדי שאם שומעים אותן יזהו אותן, אבל בזכות המחלה שלי, בסופו של דבר, 13 הסכימו שעוזרות מחקר יתמללו, כי פשוט לא יכולתי כבר שנתיים לעבוד כמעט. אבל כדי לתמלל 13 רעיונות, נזקקתי ל6 עוזרות מחקר. כל אחת מהן הייתה עושה 1, 1.5, ומתמוטטת לה ואומרת לי שלא יכולה להמשיך. הרעיונות תמללו בשפת המקור, והקידוד והניתוח, התוכנית הייתה לעשות אותו רק ידני, אבל אני מתחילה להתנצות באטלס, כי הגוף כבר לא מרשה. טוב. טוב. אלה נתונים שאולי חשובים לכם, אני אעשה אותם פה. מה שהכי חשוב אולי זה ש 81% למדו באוניברסיטאות ישראליות. 87% יש להן תואר שני לפחות, 5 להן תואר שלישי. דמוגרפית הרוב מעל גיל 40. ו-37% רווקות. עכשיו, כשמוסיפים לזה את ה-10% פרודות, אז יוצא לנו שהרוב הן ללא בן זוג או בת זוג, ורק שליש אמהות. אני אומרת בת זוג, כי לפחות אחת מוצהרת, היתר לא שאלתי את השאלה הזאת. טוב. הספרות המקצועית מדברת על כך שעריכת דין ציבורית חברתית יכולה להתרחש גם בשירות המדינה, ולא רק במקומות כמו הסנגוריה הציבורית והסיוע המשפטי. אבל הפלסטיניות שראיינתי, לא זו בלבד שלא תפסו את שירות המדינה או משרד המשפטים כמקום לערכת דין ציבורית חברתית, אלא שהממצאים או המידע שנמסרו לי על החלק של החוויה המקצועית שלהן שהיה במשרד המשפטים, נעשה מיוזמתן בתשובה לשאלות אחרות, והרוב גם התביישו בתקופה הזאת בחיים שלהן. כשעשיתי את הניתוח לצורך היום עיון הזה, נדהמתי לגלות ש-40% מהמרועיינות עבדו במשרד המשפטים, תקופות שונות, אחת מהן במשך עשור, 7 במשך לפחות 1.5 שנים, וכל היתר עבדו עובדות במסגרות שהן מטעם ולא עובדות פנימיות. והן עסקו בייעוץ וחקיקה, פרקליטויות, כולל פלילי, במחוזות האלה.
חלקם תקנים רגילים וחלקם תקנים של ייצוג הולם. אז נוסף להתביישו בזה, מי שלא הציג את זה כמשהו להתבייש בו, אז הציגו את זה כרע במיעוטו, כורח המציאות. ואחת שהיום מאוד בכירה, ממש קנתה את זה בלישון עם האויב. לישון עם האויב. טוב, מוטיבציות, מה שאני אעשה עכשיו, זה התחיל מזה שלא הספקתי לתרגם, אבל אז חשבתי שאני בעצם לא רוצה לתרגם. אני אציג לכם כמה ציטטות משמונה הרעיונות האלה, כשהמטרה היא פשוט להאיר גם מוטיבציות שונות וגם סוגי אלימות וגם דרכים להתמודדות עם סוגי אלימות האלה. אז הכי פשוט זה קרוב לבית. חיפשתי משהו קרוב לבית, מצאתי. אחרת אמרה שהיא פשוט לא תכננה אפילו להמשיך בלימודי משפטים. זה היה, היא למדה נושא אחד פלוס משפטים, חשבה שהיא תעשה דוקטורט בנושא השני. זה התפקשש לה, והיא לא עשתה את החיפוש צאז' ואז נרשמה לתקן יחיד של ייצוג הולם, התקבלה אליו, וככה מצאה את עצמה באחת הפרקליטיות, והיא אמרה לי את זה ככה, قدمت هون وين قبلت وقلت يلا ما انا كل الوقت كان اللي بحركني اشي حابه اعمله بس من جهه تاني انا عارفه مش راح اكمل فيه دخلت لشام كي يادتي شبزه انا لو رتها لامشيخ اخيره امرا شي جام اشيره بلي ستاج تتكئ بلي ستاج خضراء امرا لها يشتكي يتسوق هلم نرشمه كخه كبلا ستاج اسور قدام تو مين شي بيجيلي שגם כן נמצאת במקום מאוד מרתק היום בחיים. ניגשה אך ורק לפרקליטות בנצרת. עבורה דווקא זה היה חוויה קצת שונה. כי מבחינתה, מה שהיא אמרה, שבגלל שמעט מאוד ערבים התקבלו אז, בתחילת שנות ה-2000, סוף שנות ה-90, ברגע שהיא התקבלה, זה היה כזאת גאווה שכולם באו לברך אותה. הלישון עם האויב. אז היא אומרת לי ככה, מסיימת תואר ראשון, איפה תתמחי? מה תעשי אחר כך? אמרתי שאני אעשה התמחות במקום שבטוח בטוח אני לא רוצה להמשיך לעבוד בו. יש לי שנה אחת כדי ללמוד איך הצד השני האחר מתנהל. וגם ידעתי שבפרקליטות יש פליטיגציה יותר ממקומות אחרים. והייתה פרקליטות אזרחי, אבל הרבה מאוד תיקים היו חסויים. זה לא ביטחון, כן? תיקי קרקעות שהיו חסויים בפניה. אוול אישי מייז היי אלפטרה, זי מה ביאו לו, לישון עם האויב. אני רוצה לעבוד, אין לי שם משתמש. זה משהו בירוקרטי. רצו לתת לי עמדה, ולקח להם חצי שנה. למתמחים היהודים לקח כמה שבועות, לי לקח חצי שנה. המאמן היה ממש טוב איתי. אבל עדיין לקח לי חצי שנה, בלי עמדה. כל פעם נותנים לי אישור לעמדה אחרת, להשתמש בה באופן זמני. ובסוף אמרתי, טוב, אני מבינה. אני זרה בכל מקום, אז די, עופו לי מהפרצוף. די, נמאס לי. מה שהרגיע אותה, זה ש... ההורים שלה כל הזמן הזכירו לה את השאיפות שלה, שהיא שם, וככה ההורים שלה אמרו לה, מש רח תתקעי, הונק, ואינת רח תתלעי ותוסלי. זה נתן לי נקודת יציאה. את מבינה? את מבינה שזה מה שהחזיק אותי שם? שאני פשוט עושה את ההתמחות ומסיימת אותה ואפה? מי בכל זאת נשארות? כנס האימהות, גם אני מניחה שרוב הקהל כאן מכיר, אימהות מוגבלות יותר בעבודה. והיא אמרה לי ככה, זו מישהי שמלכתחילה רצתה זכויות אדם, גם היא בערך בגילי. היא עשתה זכויות אדם עד שהארגונים שעבדה בהם נסגרו, עפו, הם נעלם תקציב, ואז היא אומרת, ואז ילדתי. והבנתי, איך אני אחזור לתל אביב עכשיו? אני לא רוצה לחזור, אבל אני לא רוצה להישאר בלי עבודה. ופתאום נפתח תקן בפרקליטות אזרחית,
אבל אני? פרקליטות? מה פתאום? אבא, זכרונו לברכה, שהיה קומוניסט, כשפתחו את היכל המשפט בנצרת, אמר לי, תעלי אבא, אשתגלי הון. חלס, בתלאי לתפוזיפי מניחה. ואני אמרתי לו, אתה מדבר כך? אתה אומר לי לעבוד עבורם? מה, השתגעת? ואני מתממת ושואלת אותה, זה כמעט הרביצה לי אחרי השאלה הזאת. למה לא? זה מישהי שאני לא מכירה, כן? זה לא חברה שיכלה להרביץ לי באמת, וזה היה בסדר. זה מישהי שהכרתי רק לצורך הרעיון, והיא אומרת לי, וליקשו, אש יעני. המדינה היא הכובש, המדינה היא המדכה, המדינה נגדנו. אם את איתם, את משטפית. זאת, ככה המדינה בשבי, ואמרת השם שלה, כל הזה היא מדברה על עצמה בלשון בגוף שלישי. ופתאום, פלונית, נגיד בנה, כן? נעשתה אימא, פלונית, לא רוצה לעזוב את הבן שלה. פלונית, לא יודעת מה לעשות, והיא הופכת למשטפית. אלה הברירות שיש לי. מה שיש, אני לוקחת. ברוח בתעוון, בסיר מתעווני. כבר מרה שוב נעול, ושוב מה? פתאום אני שוב, ערבייה יחידה, פרקליטה יחידה, בין 30 פרקליטים. זה היה שוק. כן. אז אני לא אספר לכם על איך היא המתיקה את הגלולה, כי יש לי רק 5 דקות, אבל אני אעבור לעוד תמות. התמה הזו של ערבייה ראשונה, או יחידה, או שתיהן יחד, חזרה על עצמה. ובמקום לתפוס אותה, לחוות אותה כמשהו מחזק, כמו שאמרת, קריית מלאכי, כולם זה, פרופסורית הראשונה בקריית מלאכי, בתוך מקומות עבודה ישראלים, זה הוביל לשנמוך. הרבה מאוד נשים, 7 מתוך 8, שיתפו בחוויה שבה הכניסה שלהן למקום עבודה, למשרד, לפרקליטות, כזאת או אחרת, הוביל לכך שהתייחסו אליהן, שהמזכירות אפילו, הפקידים הכי פשוטים, אנשים בלי השכלה, התייחסו אליהן כאל פלסטיניות, כאל ערביות, ולא אל כורחת דין או מתמחות. אז אחת אומרת, היה מחסור גדול, מישהי שפשוט באמת בנתה תחום שלם, בזכותה הוא קיים. אני נכנסתי ומילאתי את הרקע הזה. זה היה ב-2001. הם לא ידעו, ואני כאן הורדתי מלא מלא פרטים, כי זה היה התנאי שלה. הם באמת לא ידעו. היו מקבלים החלטות בערבית, ואף אחד בצוות המשפטי לא מדבר ערבית ולא קורא ערבית. לא מכירים את המטריה, ביקשו שאני אעשה סיכום. אז המאמן אמר לי, הוא ביקש ממנה שתכין סיכום עבור השופטים. אמר לי לעשות אותו בעברית, ונאלצתי לתרגם מערבית לעברית, וחילקו את החוות דעת הזאת לכל השופטים. וככה התחלתי להיכנס לדיונים כמתמחה. אבל אחרי תקופה עזבתי, היה לי ממש ממש קשה שם. הייתי היחידה בצוות שדיברה ערבית. התקופה הייתה מאוד קשה, מאוד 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 קשה. כל פעם שנכנסתי למשרד, היו משמיעים מילות גנאי נגד ערבים. כל מי שעבד שם, כיללו ערבים בפניי. הרשו לעצמם לומר דברים על ערבים. מסרה מלא דברים אוף רקורד שאני לא יכולה להכניס. זה היה כל כך קשה לעד כדי כך, שהיה טופס שאת מתעדת בו את הסיכויים המשפטיים, ומעבירה למזכירות, להקליד. ואני רואה שיתר עורכי דין שעובדים איתי, התפסים תוך יום, כבר שם. ולי לוקח 2, 3, 4, גיליתי שהם פשוט לוקחים את הטפסים שלי ושמים אותם בצד. מרוב גזענות עזבתי. את הופכת לנושאת דגל, את הופכת למייצגת, ואת מרגישה מנוצלת. הרבה מאוד אחריות. אחת אחרת אמרה לי, הם רוצים ללמוד עלייך, ממך עלייך, את הופכת להיות הקוז, את נושאת הדגל. אני צריכה להראות להם מה זה ערבי. זו אחריות מאוד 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 גדולה. ולאט, לאט, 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 שנים, את נושאת האחריות הזאת, עד שדי, נמאס לך. אמרת להם, די, אתם רוצים לדעת עלינו? תלמדו ממישהו אחר. Go after. תפסיקו לבוא אליי ולהביא את הערבי היחיד, לשים אותו במשרד, ודרכו אתם רוצים ללמוד על כל החברה הערבית, וככה אתם יצאתם מדי חובה. לא באתי לכאן כדי ללמד אתכם. את התהליך הזה עברתי, ואני בטוחה שרבות כמוני עברו אותו.
אני לא היחידה. לי לקח שנים להגיד להם די. עד שהתעייפתי. ואז נכנסות למהות. מה עושות בפרקליטות? אוכפות חקיקה גזענית. שבחים, איחוד משפחות, את מייצג את המדינה. יש לי שתי דקות אז אני לא אגיד, אבל תראו את זה אחר כך ותתאמצו להבין ערבית. אבל זו אחת שהצליחה להגיד שהיא לא רוצה לקחת תיקים של שבחים, שהיא לא רוצה לקחת תיקים של איחוד משפחות, שהיא לא יכולה לייצג את משרד הפנים בשום דבר כמעט. אחרת, תארה צמצום, זה, כולן דיברו על צמצום המקצועי. את נכנסת כדי ללמוד פרופסיה, כדי להתפתח בפרופסיה, אבל את בעצם לא יכולה שום דבר לעשות. אז זאת מישהי שרק התחילה לפני עשור, כל הייצוג הולם על הכתפיים שלה, ואחרי שאמרה זה לא וזה לא וזה לא וזה לא, נתנו לה תביעת פינוי של מנהל מקרקעי ישראל. אז אחרי שאמרה גם זה לא, מצאת עצמה עושה תיקי מס הכנסה. אבל גם שעשתה תיקי מס הכנסה, גילתה שבתיקי מס הכנסה יש אכיפה ברירנית. וגם בזה היא לא יכולה להשפיע והבינה שהחוק איננו ניטרלי. ואחרי שנה וחצי, אז ואין כולן ממש מדידו לי בימים את זה. יש גם מחיקת הזהות האישית והפוליטית. אחת מספרת איך ב-2001, כן, אוקטובר 2000, היא אומרת לי, לא באתי עם, עם צבעי הדגל, באתי עם טישרט שחור. רציתי לראות להם שאנשים נהרגו ביישוב שלי, שאני באבל, תקפו אותי. אמרו, אנחנו א-פוליטים, אנחנו אוהבים אותך. את אוהבת אותנו, אנחנו מלמדים אותך, אנחנו מכבדים אותך, אבל אנחנו א-פוליטים. אותה אחת סיפרה שכש 5-6 שנים אחר כך ביקשו תרומות לחיילים באחד המבצעים בעזה, והיא אמרה, אבל אנחנו לא פוליטים, איך כולם תקפו אותה, וזאת הייתה הסיבה שבסוף היא עזבה את הישרד אחרי כעשור. כן. טוב. היבטים שאני לא אתייחס אליהם גם, זה הצפונבונים והאשכנזים, גם זה עלה, מדבר ברש, ברש, והדרה חברתית. יואו, למה זה לא עולה לי? הנה. אני בכל זאת, אני מסיימת עם זה, אם אינני הערבייה הטובה שלכם. היא לא נתנית לי זמן, אז אני מסיימת, אני לא רוצה... אוקיי, אז אני מסיימת אם אני לא הערבייה הטובה שלכם. אז היא אומרת ככה. כמה אני יכולה להשפיע בתיק מסוים? המינון של ההשפעה הזאת הוא כל כך נמוך, והמגבלות והמדיניות שאי אפשר לשנות, ואני מחויבת לה, אני מייצגת את המשרד. אני יכולה להגיד שזה עושק, לא צודק, אפליה, לנסות לחפש פשרות. הממונה עליי נתן לי לעשות את הפשרות האלה. ואני שאלתי את עצמי, למה הוא נותן לי? זה בגלל שאני ערבייה, או למרות שאני ערבייה? אני לא ערבייה הטובה שלך. כשקיבלו אותי, ככה הם חשבו, שאני ערבייה הטובה שלהם. הפרופיל שלי הוא כזה, של ערבייה הטובה, ואז הם הופתעו. נתנו לי מרחב תמרון מקסימלי, אבל פתאום הבנתי עד כמה המרחב הזה מוגבל. תודה. תודה רבה וסליחה על קשיחות הזמנים. זה כדי גם לאפשר באמת לכולן לדבר. יש לנו את ההרצאה האחרונה שהכי כיף לי להציג, מאוד כיף לי להציג אותה, פרגנתי לך גם בהתחלה, אבל להציג את פרופסור עדנה לומסקי פדר מהאוניברסיטה העברית בירושלים, המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה ובית ספר לחינוך, ומי שלימדה פה לא מעט אנשים שיושבים בחדר, ובאופן אישי גם המנחה שלי לדוקטורט. פרופסור עדנה לומסקי פדר היא סוציולוגית במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה ובית הספר לחינוך באוניברסיטה העברית,
העיסוק במיליטריזם הישראלי מנקודת מבט מגדרית, הוא אחד ממוקדי המחקר שלה. היא פרסמה מאמרים וספרים בנושא זה, כאשר שני הספרים האחרונים היא פרסמה במשותף עם פרופסור אורנה ססון לוי, שאגב גם היא יושבת איתנו בפורום סגניות הנשיא. הראשון נקרא Gendered Encounters with the State, והשני נקרא Women Soldiers and Citizenship in Israel, בהוצאת רוטלג' ונכון? סליחה, זה ספר עם שם אחד, קראתי אותו לא נכון. Women Soldiers and Citizenship in Israel, Gendered Encounters with the State, והשני אסופה שכותרתה מגדר בבסיס, נשים וגברים בשירות הצבאי, בהוצאת ון ליר והקיבוץ המאוחד. היא ואורנה עוסקות כרגע במחקר העוסק בלגיטימציה לאלימות צבאית, כפי שצומחת בקרב חיילים וחיילות בצבא הישראלי, וההצגה של ההרצאה שלה היום היא חלק מהפרויקט הזה. אז עדנה, בבקשה. אוקיי, אני אתחיל ככה, אני קצת מרגישה, יש את המושג באנתרופולוגיה של אובייקטים לא ראויים, לא אתם מכירים את ה-inappropriate object, כל אלה שבהגמוניה שלא ראוי לדבר עליהם, אז אני מייצגת את ההגמונית שמדברת מהאוניברסיטה העברית, ועוסקת בחיילות בצבא הישראלי, שהן גם אובייקטים לא ראויות למחקר, בקהילה האנתרופולוגית כמובן. אבל אני חושבת שיש עוד משהו שאולי מאפיין את העבודה הזאת, היא שאני עוסקת כאן בנשים שהן לא רק מושא לאלימות, אלא הן גם סוכנות של אלימות. ואני חושבת שזו נקודה שאנחנו צריכות לזכור כל הזמן, או לזכור כל הזמן. ונקודה שנייה היא שאני לא עוסקת במוסדות או במדינה, אלא בהכחשות שבאות מלמטה, שכמובן יש קשר הדוק בין המקרו למיקרו, אבל הנקודת מבט שלנו היא באמת מאיך זה מתפתח מלמטה. אוקיי, קצת... עכשיו אני מבינה את הבעיה שאתה להפעת, אבל אני אסתדר. אוקיי. אז ההרצאה הזאת היא עבודה של אורנה ושלי. איך? ככה? אז... אופה. אז גם אם אני אגיד אני, זה תמיד אנחנו, אוקיי? זה ממש ככה עבודה צמודה של שתינו. ואני מקריאה כדי לעמוד בזמנים. המטרה בהרצאה היום היא להציע פרספקטיבה של מגדר לשאלות של לגיטימציה לאלימות צבאית. הספרות שמחברת בין מגדר ולגיטימציה לאלימות היא ברובה ספרות ברמת המקרו, שדנה בנושא מבלי לשמוע את הקולות של הלוחמות עצמן. ואילו הספרות שעוסקת בחוויות של הנשים בצבא, מתמקדת בעיקר בחוויות של אי שוויון מגדרי, ואינה בוחנת את הקשר שבין חוויות אלה לבין הלגיטימציה לאלימות. במאמר שלנו אנחנו מבקשות לענות על שתי הלקונות האלה, כשאנחנו שואלות כיצד יחסי מגדר מעצבים את הלגיטימציה של לוחמות נותנות או לא נותנות לאלימות צבאית. הרצאה מתבססת על רעיונות, איפה זה כאן? אוקיי. הרצאה מתבססת על רעיונות עם נשים ששירתו במרחבי לחימה משנות ה-90 ועד 2017, שנאספו במקבץ מחקרים שעסקו בחוויות השירות של נשים. אנחנו ערכנו את המחקרים, אנחנו, זאת אורנה ואני, וגם תלמידות שלנו, ויש כאן את הפיזור, אני לא רוצה לבזבז זמן על העניין. אנשים שירתו בתפקידי הדרכה בחיר או בשריון, בשיטור, במחסומים, בתפקידי הגנה על גבולות, בתותחנים ובחמלים. המרואיינות המבוגרות שביניהן שירתו בתקופה שבה השתנה המשטר המגדרי בצבא, כשלראשונה נפתחו תפקידים לא מסורתיים לנשים והם תפסו את עצמם כפורצות דרך. ואילו הנשים הצעירות יותר תפסו את הכניסה לתפקידים אלה כמובן מאליו, ביניהן בלטו לוחמות קרקל שרואיינו ב-2017, כאשר הגדוד המעורב היה כבר קיים 20 שנה, כבר הייתה מסורת.
נקודת המוצא שלנו היא שאנשים, גם כשהן חוצות קווים מגדריים מסורתיים, עדיין ממוקמות בצבא כחיצוניות מבפנים. כלומר, הן מגויסות על בסיס גיוס חובה, מקבלות מסר שהן חיוניות בצבא, אולם בה בעת הן ממוקמות בשולי הליבה של הארגון הצבאי, גם כשהן משרתות בתפקידים קרביים. אני לא יודעת אם שמתם לב על האירוע הקשה שהיה ביום שבת, וכבר דיברו על זה שכנראה חלק מהאפה שלו, בגלל שהיו שם גדודים מעורבים, אוקיי? שזה היה כל כך בולה. זה היה מבחיל וזה היה בערוץ 14, אבל אנחנו יודעים שערוץ 14 הוא לא שולי בחברה הישראלית. כן, חשוב לדעת. המיקום הדואלי של החיצוניות מבפנים הוא מיקום פגיע ולא בטוח, הוא מעצב בדרכים שונות את הסובייקטיביות של הנשים בצבא. ואכן, מניתוח הרעיונות מצאנו שכאשר נשים מספרות על חוויות השירות הצבאי שלהן, הן מרבות לעסוק במיקום המגדרי שלהן בצבא. הן תופסות את הסוגיה הזו כמרכזית בפרספקטיבה של צדק והוגנות, ועוסקות הרבה פחות באופן ישיר בשאלות של לגיטימציה סביב האלימות הצבאית כלפי האחר. הן מתגייסות לשירות הצבאי הקרבי כדי להוכיח שהן שוות ערך, והדרך להוכיח זאת בצבא היא להיות לוחמת. מתוך שאיפה זו הן מזדהות לגמרי עם הלוחם הקרבי ורואות בו אידיאל. לכן הן תופסות את ההשתתפות באלימות הצבאית כאמצעי מובן מאליו ולגיטימי. הן כחלק מתפקידן הצבאי, והן חלק מהניסיון שלהם להשיג שוויון מגדרי. מכאן שהלגיטימציה שהן נותנות לאלימות היא במידה רבה תוצר לוואי של מאבקן להכרה מגדרית. ולכן אנו מכנות אותה לגיטימציה משתמעת, implicit legitimation. ביתר פירוט, מצאנו כי בעבודת הפרשנות היומיומית שבאה להתמודד עם אי השוויון המגדרי כסוגיה מוסרית, החיילות נוטות להשתמש בארבע סכמות פרשניות עיקריות, באמצעותן הן מעצבות את החוויה הגופנית, הרגשית והמוסרית שלהן כלוחמות. אני אפרוס את הסכמות האלה ואחר כך אני ככה אסכם ואני אראה את המשמעות שלהן. אלה הארבע סכמות, ואני אלך לאפשר שכבר יהיה לכם קצת איתה ברקע את הציטוט. הסכמה הראשונה היא אסירות תודה. הן אסירות תודה, אסירות התודה של הנשים על גיוסן לצבא ופתיחת תפקידים גבריים בפניהן, הן אסירות תודה על כך שפתחו להם את האופציה בעצם לשרת בצבא בתפקידים נחשבים. גיוס חובה לנשים מוצג כזכות גדולה בחברה הישראלית, ובמשך שנים הוא אף נתפס כתופעה ייחודית בעולם, המסמנת את ישראל כחברה מתקדמת ואת הצבא כארגון מוסרי ושוויוני. המסר שמועבר לנשים הוא שהן בנות מזל על כך שהן מקבלות את האפשרות לקחת חלק בפעילות ההגנה על המדינה ולא להישאר רק בסטטוס של המוגנות. לכן הציפייה מהן שהן תהיינה אסירות תודה על גיוסן, ומסר זה מועבר להן בבית הספר, בתנועות הנוער, במכנות הקדם צבאיות ובמהלך השירות עצמו על ידי המפקדים הישירים. אסירות התודה מייצרת תחושה חיובית של שייכות לקבוצה, לארגון, לקהילה הלאומית. אולם לאסירות התודה יש גם צד אפל, שכן הוא רגש הכרוך ביחסי תלות ופטרונות. הפוגעים בחופש ובאוטונומיה של האישה וביכולתה למתוח ביקורת כלפי זה שמיטיב עמה. מהרעיונות למדנו כי רוב הלוחמות לא ראו את הצד האפל של אסירות התודה וביטאו בעיקר את הצד המואר שלה. הן הציגו את השירות הצבאי כמשמעותי מאוד. הן תיארו כנקודת מפנה קריטית בסיפור החיים שלהן, וככל שהמעמד שלהן דרך אגב נמוך יותר והיציאה שלהן לצבא כרוכה במאמצים גדולים יותר, ככה נקודת המפנה יותר משמעותית. הכניסה למרחבים הגבריים האסורים מחניפה להם, מתגמלת אותן, וההשתייכות ליחידות הלוחמים מייצרת הזדהות עמוקה עם הארגון ופעילותו. ואתם רואים כאן ברקע את הציטוט של אמילי, שהיא אומרת, אני אגיד עכשיו אמירה קשה, הדבר היחיד שעשיתי בחיי והרגשתי תשוקה אליו היה בצבא, חד משמעית. היום אני קצת תקועה בחיים מבחינה מקצועית.
תמיד נראה לי שאני מחפשת לשחזר את אותה תחושת שליחות, שלמות, יעילות. התחושה הזאת היא דרך אגב, הציטוט הזה הוא לא יוצא דופן והוא בא לידי ביטוי בצורות שונות, וזה בא לידי ביטוי על ידי נשים שרוכשות מקצוע וכולי, והן מסתכלות בנוסטלגיה וממש בגעגועים לאותה תחושה של שייכות וחשיבות ומשמעות שהייתה להם בצבא. אסירות התודה משתיקה הם כן את האפשרות למתוח ביקורת על הצבא שאפשר להן להיכנס ולהשתתף, ומתוך כך הן נותנות לגיטימציה משתמעת לאלימות בצבא. חשוב לציין שעוצמתה של אסירות התודה משתנה בקרב הדורות השונים של החיילות. היא בלטה במיוחד בקרב המוראיונות המבוגרות יותר ששירתו בשנות ה-90. כפורצות דרך הם הרגישו הכרת תודה במיוחד על ההזדמנות שהם קיבלו, וכמעט לא התבוננו באופן ביקורתי על השירות שלהן. לעומתן, בקרב המוראיונות הצעירות יותר, הופיעו פחות ביטויים של הכרת תודה, כיוון שהשירות במרחבי לחימה נתפס כבר כמובן מאליו. יתר על כן, אסירות התודה יכולה להיסדק ולהתערער עם חוויות שירות קשות, שקשורות לרוב בהטרדות מיניות ומגדריות. ערעור כזה מופיע יותר בקרב החיילות הצעירות שמתחו יותר ביקורת על הצבא, אך הביקורת שלהן התמקדה בעיקר ביחסי הכוח המגדריים. רק מאותן הרחיבו את המבט הביקורתי ושאלו גם על הלגיטימיות של האלימות הצבאית ועל הכיבוש. הסכמה השנייה, הפרשנית השנייה הייתה הידמות לגברים. הסכמה הזאת היא מעצבת את החוויה של הלוחמת שגם מוכרת יותר בספרות המחקרית בכלל, והן המודל הלוחם הן מנסות לחקות אותו. כדי להצדיק את השילוב שלהן בתפקידי הליבה, חיילות רבות מאמצות את אתוס הלוחם באמצעות פרפורמנס של גבריות קרבית. המרואיונות תיארו כיצד הן חיכו את הלוחמים הגברים באופן השימוש בקול, במדים, בשפה, בדפוסי פיקוד וביחסן לנשק. בד בבד הם עשו עבודת גבול מול הנשים האחרות שהן לא קרביות בארגון הצבאי, כאשר הן הבחינו את עצמן מנשיות מסורתית ועשו טריוויליזציה של הטרדות מיניות, שזאת נקודה מאוד מעניינת, אבל אין לי כוח, אין לי, סליחה, מזמן, גם אין לי כוח להיכנס. פרויד, פרויד, כן. הפרפורמנס הגברי שסיאו הוא הפעולה האלימה, היא מעין כרטיס כניסה, שמאפשרים לאנשים להרגיש שוות. זוהי עבודת נראות שמטרתה לסמן זכאות לשוויון. חלק מרכזי באתוס הלוחם הוא לקבל את האלימות הצבאית ולהשתתף בה בלי ערעור, ולעיתים אפילו מתוך התענגות על הכוח. ולכן ההידמות לגברים היא סכמה מאוד דומיננטית שמעניקה באופן עקיף לגיטימציה לאלימות הצבאית. הסכמה השלישית היא שוויון מקצועי. בשני העשורים האחרונים השירות הצבאי של נשים בתפקידי ליבה הוא יותר מובן מאליו, ומצאנו שלוחמות בתקופה הזאת עסוקות פחות בהידמות לגברים ומדגישות יותר את היותן מקצועיות על ידי ביצוע של חיילות טובה ומוטיבציה גבוהה. ויש כאן ציטוט של ביונסה, ואני אומרת זה שם בדוי שהמרואיינת לקחה על עצמה, זאת אומרת, המראיינת שאלה אותה איך את רוצה להיקרא, והיא לקחה שזה בפני עצמו מעניין. חשוב לי להגיד שבגלל שלא מאמינים בנו, ובגלל שכאילו את יודעת, לא חושבים שאנחנו טובים, ותמיד, זה היא אמרה טובים ולא טובות, אוקיי? וזה לדעתי גם, אפשר פה לעשות ניתוח פרשני, ותמיד שמים עלינו אלף עיניים כי אנחנו בנות ואנחנו לא שמורות כמו בנים ולא יכולות לתפוס קו טוב כמו בנים, וזה אז מה שגורם לנו להיות פי אלף יותר מקצועיות, נגיד מצרים, אין מי שתופס את הגזרה הזאת יותר טוב מאיתנו, באמת, כשכפיר מגיעים לשם, כשהנדסה מגיעים לשם, כשנחל מגיעים לשם, יש מיליון הוכחות, הם שמים זין, זה הקו שלהם לנוח כביכול, הם לא לוקחים את זה ברצינות, ואנחנו עושים את זה באמת הכי טוב, כי אנחנו הכי משקיעים, כי לנו יש מה להוכיח ולהם אין, כי להם כבר מאמינים שהם לוחמים, כי הם בנים. עוד פעם, ההדהוד של מה שקרה בשבת, אי אפשר לא לשמוע כמובן.
כדי להוכיח את מקצועיותן, חיילות רבות מייחלות לקחת חלק באקשן הצבאי. לכן הן קובלות על הדרתן מפעילות של מלחימה, אשר מתפרשת כשיא בהשגת השוויון המגדרי. ההדרה ממשימות מבצעיות המסמנת ביניהן את מקומן הנחות בצבא, היא חלק משורה ארוכה של הפחתות ערך של לוחמות חובות. הן מספרות שוב ושוב שהן לא מקבלות ציוד ראוי ולא תנאי שירות תולמים, הן אינן זוכות בהכשרה מתאימה ואפילו אינן מקבלות אוכל דומה לזה של הלוחמים, ובעיקר הן זוכות ליחס מזלזל ומשפיל על שירותן כלוחמות, הן בצבא ולעיתים גם בשיח הציבורי השכיח היום בישראל, ודיברנו על זה. הפחתת הערך של חיילות בגדודים המעורבים נפוצה כל כך עד שהיא נהייתה לנרטיב השכיח בסיפור השירות שלהן. הכעס, העלבון של החיילות נובע גם מכך שרבות מהן מגיעות ממכינות ומשנת שירות שבהן הן נחשפות לשיח פמיניסטי תוסס, והן מתגייסות עם מוטיבציה גבוהה לתרומה משמעותית תוך שוויון מגדרי. הן חשות אכזבה לנוכח הפער בין הציפיות שלהן לבין חיי היומיום בצבא. אולם הכעס, העלבון והאכזבה אינן מרפים את ידיהן, אלא ממריצים אותן להוכיח שהן ראויות לתפקיד. הצורך להוכיח ערך מקצועי שמעצב את הלגיטימציה שהן לאלימות צבאית. שכן, אתוס הלוחם רואה באלימות את השיא של הפעילות, את המימוש המלא של הכשרה צבאית, ועבורן זוהי הדרך העיקרית להוכיח שוויון מקצועי ומגדרי. במאבק המגדרי על שוויון ערך מקצועי, הלגיטימציה שהן נותנות לאלימות היא כמעט אוטומטית, היא מובנת מאליה. הסכמה הרביעית היא הדגשת הנשיות. ניתן לכם ברקע פה. הסכמה הזאת היא סכמה חדשה יחסית שנחשפה בקרב לוחמות קרקל, ובמרכזה העמדה של מודל חדש של לוחמת כאישה. סכמה זאת נחשפה בעבודת התזה של נועה יעקובסון ברנסקי על לוחמות קרקל. כאן הנשים לא מנסות להידמות לגברים וגם לא מנסות לנטרל את המגדר דרך מקצועיות, אלא הן מדגישות דפוסי התנהגות הנתפסים כנשיים. בניגוד לספרות הפמיניסטית הנוטה לחבר בין זהויות נשיות לבין פציפיזם ואקטיביזם לשלום, כאן אנחנו רואות חיבור בין פרפורמנס נשים מודגש לבין מאבק על שוויון מגדרי דרך השתתפות באלימות צבאית. אין זה מקרי שסכמה כזאת התגבשה בעיקר ביחידות עם דומיננטיות נשית וגם עם ותק רב שנותן לנשים יותר ביטחון בתפקוד המקצועי שלהן. וכך למשל דיברה תמר, אני חוסכת זמן, נכון? אז אתם תקראו את זה לבד. אבל זה טקסט יפה. בטקסט זה בולט האג'נסי של החיילות, שכן הבחירה להיות לוחמות כאישה דורשת עבודת זהות אינטנסיבית כדי לנטרל את הזיהוי הגברי המיוחס לקרביות. הנשים נדרשות להשקיע זמן ומאמץ נוספים. אם נשיות נתפסת כנחותה ופחותה בסביבה הצבאית, הניחוס מחדש של התנהגויות שנתפסות כנשיות הוא חתרני, כאשר הוא מסווג אותם מחדש דפוסים נשיים כראויים ואף נחוצים לביצוע המיטבי של התפקיד הצבאי. ואני כאן אקצר ואני אקפוץ לדיון. במאבקן המגדרי, הנשים משתמשות, כמו שראינו, בסכמות מגדריות מגוונות ואף סותרות, והן נעות בין הסכמות ומשתמשות ביותר מסכמה אחת בכל רגע נתון. זאת אומרת, זה לא שאחת, הן נאחזות בסכמה אחת, אלא הן פשוט נעות כמו שזה נוח וכמו שזה מתאים. המשותף לכל הסכמות הללו הוא שהגבר הלוחם הוא מודל התייחסות וחיילות ממקמות את עצמן מולו ביחס של אסירות תודה, הידמות, שוויון ערך או היבדלות. כל סכמה מבטאת תודעה מגדרית שונה ומשקפת רמה אחרת של אוריינות מגדרית. אך בכולן יש מחויבות לאתוס הלוחם והמסוגלות לעמוד באתוס הזה עומדת כל העת למבחן. הנשים צריכות להוכיח שוב ושוב שהן ראויות לקחת בו חלק. הפחתות הערך שהן סופגות אינן גורמות להן לוותר, אלא מגבירים את הרצון להוכיח שוויון ערך על ידי השתתפות באלימות. במאבק נגד הערעור על יכולתיהן כלוחמות, הן רוצות לעתים ונלהבות לקחת חלק באלימות הצבאית.
אולם לרוב ההשתתפות באקשן הצבאי נשארת בגדר ציפייה שאינה ממומשת, ואתוס הלוחם נשאר במידה רבה מודל מדומיין, הגם שבשבת האחרונה הייתה דוגמה למקרה אחר, אוקיי? ואנחנו רואים שבכלל הן מדברות, הן כמעט גם לא מדברות על הסכנה שבמצב הזה, ועל היותן בעצם סוג של קורבן של האלימות הצבאית. רק מעטות חובות במהלך שירותן הצבאי התנסויות שמעוררות חוסר נחת מוסרי ומחייבות אותן להצדיק או לא את האלימות הצבאית. הלגיטימציה שרובן מעניקות לאלימות היא כן לגיטימציה משתמעת, כלומר לגיטימציה שאינה עומדת למבחן המציאות הצבאית אלא נלקחת במידה רבה כמובנת מאליה. כחלק מאימות של אתוס הלוחם, שהוא קודם כל אמצעי במאבק המגדרי שלהן להכרה ושוויון. לא המעשה האלים זוכה ללגיטימציה, אלא הסוכנות האלימה, הלוחמים שעבורם אנשים הם נקודת המוצא ועוגן ההתייחסות. אם לסכם עד כאן, הביקורת המוסרית של אנשים מתמקדת ביחסי הכוח המגדריים שבבסיס האלימות הצבאית, ולא בפוליטיקה של עצם ההפעלה של האלימות והשלכותיה. הלגיטימציה שנותנות לאלימות משועבדת במידה רבה למאבק המגדרי, המשקף בראש הראשונה את מיקומן המבני השולי בארגון כחיצוניות מבפנים. הן עסוקות פחות במשמעות של להיות סוכן, כמו גם של קורבן של אלימות הצבאית. טענה זו מדגישה את המבנה המגדרי של הצבא כמקור העיקרי של הלגיטימציה המשתמעת לאלימות צבאית. בניגוד לטענה זו, יש מי שיבקש לתת יותר משקל לתפיסות של אנשים כסובייקטיות מפרשות, וזה ביקורת שעלתה, אז אני ככה מתחילה להתווכח, אוקיי? ויעלה את ההשערה שנשים בוחרות להתגייס לתפקידי לחימה, הן באות עם אוריינטציה פוליטית ימנית. לפי הגישה הזאת, הן מבקשות להשתלב באלימות מתוך הזדהות עם המדינה והלאומיות, לצד השאיפה לשוויון מגדרי. טענה זו מצמצמת את החשיבות של יחסי המגדר והמיקום השולי של הנשים, כי הם מעצבים את התפיסות המוסריות שלהן. אבל לגישתנו קשה לקבל את הטענה הזאת כפשוטה. זאת מכיוון מהמחקר עולה בבירור שאנשים מתגייסות לתפקידי לחימה עם עמדות פוליטיות מאוד שונות ומרקעים חברתיים מגוונים מאוד. חלקן אף מתגייסות עם עמדות המתנגדות לכיבוש, למשל אלה שמגיעות מחלק מהגרעינים של תנועות הנוער. השתיקה שלהן ביחס לאלימות משקפת במידה רבה את החברה הישראלית שבה הלגיטימציה לאלימות היא המובן מאליו, מה שמקל עליהן לדחוק לשוליים את השאלות הקשורות לאלימות הצבאית ולכיבוש ולהימנע מפוליטיזציה שלה. לעומת זאת, החיילות, בעוד שהן לא עושות פוליטיזציה לאלימות הצבאית, הן עושות פוליטיזציה למגדר, במובן זה שהסוגיה העיקרית שמעסיקה אותן היא המאבק לשוויון מגדרי, ואנחנו רואים את זה גם את המאבק שלהן להיכנס לסיירות, להיכנס בדרך הבגץ וכל מה שאנחנו רואים בפעילות הציבורית. עבור נשים צעירות ממעמד הביניים ובעיקר אלה שמגיעות לתפקידי לוחמה, סדר היום הליברלי ובכלל זה שוויון מגדרי הוא חלק אינטגרלי מעולם הפרשני שלהן. אם כך, סדר היום המגדרי איננו מודל תיאורטי שאנחנו החוקרות מטילות על הנחקרות, אלא הצעירות מגיעות כבר מבית הספר התיכון עם המודעות המגדרית, וזאת מתעצמת מאוד כשהן מבקשות לשרת בתפקידים גבריים. למרות שהן מגיעות מרקעים חברתיים שונים, הן מתכנסות סביב המאבק המגדרי, והמאבק הזה ממסך את השונות האידיאולוגית שיש ביניהן ביחס לכיבוש. סדר היום המגדרי נמצא בקדמת הבמה במרחב הפרשני של הנשים, ומסיט את המבט מלראות סוגיות מוסריות מתחרות. המאבק המגדרי הוא קור תובעני, עד שהן רואות בעיקר את המחסמים המגדריים המאפילים על שאלות המוסריות שמעלה האלימות הצבאית שהן רוצות כל כך להיות חלק ממנה. מי שלא שמע אתמול את יהיה בסדר, אז יש איזושהי שאלה לגבי מלגות בגלי צה"ל. יש מלגות שניתנו גם עד ממש כלום וחצי, ופתאום נעלמו, והאוכלוסייה שם גם
זה מעלה לי, פשוט זה ידהד לי לגבי מה שאת אמרת, אז אולי כבר השתבנו לארצות הברית. ייי. רציתי לשאול את עדנה בבקשה, אם הייתה איזושהי שאלה במחקר לגבי זהות מגדרית או זהות מינית. אני אישית יודעת שיש הרבה חיילות לסביות בגדודים המעורבים או בשירות משותף, ויש לזה איזושהי משמעות לגבי פרפורמנס מגדרי, מין נשית יותר, מין נשית פחות, אז עניין אותי. במחקר אחר עסקנו בזה, אני חושבת שכל הסוגיה של התנסות מינית מגוונת בצבא היא סוגיה בפני עצמה והיא מאוד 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 מעניינת. אבל היא לא קשורה לפחות מבחינתנו לנושא הזה של אינטימציה לאלימות צבאית. אז זה איזו סוגיה אחרת, וזה נכון שהגדודים המעורבים, חלקם לפחות, יש שם לפחות דימוי כזה, כמו של 8200 יש דימוי, ואנחנו גם צריכים לדעת שיש פער בין דימוי לבין מציאות. אז גם זה צריך, יש חשיבות לדימוי בשיח וכולי, אבל אוקיי, אז תודה. גם לי שאלה לעדנה. רציתי לשאול אותך, האם התייחסתם להיבטים של פטריוטיזם? כלומר, מעבר לשאלה האם אנחנו רוצות להשתוות לגברים, אז לתחושה הזאת שאנחנו פה כדי להגן על המדינה, על שאלות כאלה? כן, זה היה, בכל זאת, אצל אמילי זה בא לידי ביטוי, התחושה הייתה, אני לא יודעת לא כל כך על פטריוטיזם, כמו התחושה שאנחנו בלב העניין, אנחנו שייכות ואנחנו תורמות לדברים הכי מרכזיים שיש. ואחר כך כשהן יוצאות מהצבא, כי אנחנו, אני לא אמרתי את זה, אבל אנחנו רובם ראיינו במרחק של לפחות 10 שנים מהשירות, הן אומרות שהן לא מצליחות לשחזר את התחושה הזאת של שייכות והשתתפות. וזה דבר מאוד מאוד חזק, לזה הן בעיקר מתגעגעות. ורק רציתי לשאול את יפעת, האם ברגע שתיארת את הדברים הרגשתי הזדהות כל כך גדולה, ורציתי לשאול אם את רואה איזה שהן נקודות של אור, בכל זאת, עם כל הקשיים, איזה שהם שינויים, התפתחויות, דברים ש... א', אני מקווה שאני נקודת אור. אני הנשיאה המזרחית היחידה במדינת ישראל של מוסד אקדמי הזה, אז זאת נקודה חשובה. מקווה ומאמינה לפתוח דלת לבאות אחריי, זאת אומרת, פתאום בנוף הנשיאים, אפשר גם לראות משהו כזה, וזה אפילו עובד לא רע. אז כן, אז אני חושבת שזה כמובן העובדה שלכל מקום שאני הולכת, ובנשיאות הזאת בוודאי, אני לוקחת איתי את הרוח הזאת. זאת אומרת, העניין הוא לא לבוא ולהיות המזרחית הטובה שלכם. אני באתי להיות המזרחית המעצבנת שלכם. זה בדיוק חלק מהעניין. אז להעלות את הנושאים, להציף את זה, גם בתוך גם בתוך ברם, ועד ראשי המכללות, גם למול ועד ראשי האוניברסיטאות. אני חושבת שפעמים פשוט קשה להבין עד כמה נקודות האור הן לא קשורות רק לכסף. אני אמרתי אפילו בואו נתחיל לדבר לפני הכסף, בואו נייצר את המחויבות הזאת של פרופסורים ופרופסורים מאוניברסיטאות לקחת להם מישהו ל-PhD, מישהו לתזה, דברים כאלה. אני חושבת שגם אלה דברים שייצרו שינוי ומייצרים, אני חושבת, מחשבה. הרבה פעמים אני אומרת דברים שאנשים אומרים לא ידעתי, וכן, הנה, אז בואו נתחיל לדעת. וכמו שיוספה אמרה יפה, זה כבר לא מספיק להגיד, וואו, לא ידעתי. אוקיי, וואו, לא ידעתי, מה אני עושה כדי לשנות את המציאות? אנחנו רואות גם איך הדבר הזה מתהפך על ראשנו. אי אפשר להחזיק ככה אי שוויון ואפליה כזאת, לקוות שפשוט איכשהו ניתן לך כמה להיכנס פנימה וזה זה ייפטר, זה פשוט לא עובד. ואני כאן כדי לחשוף את המנגנונים האלה וגם כדי להציע פתרונות. ויש סט של פתרונות ראויים מאוד, שאני חושבת שיעשו טוב לחברה כולה, במובנים של מה תפקידה של ההשכלה הגבוהה, מי יכול לחשב אוניברסיטה, איזה אוניברסיטה וכיוצא באלה, ולא יום אחד אנחנו קמים בבוקר ושומעים שמכללה פתאום קיבלה תואר של אוניברסיטה, כי באמת חסר במרכז עוד אוניברסיטה. ודברים מהסוג הזה. הייתה לי עוד אמירה... ברוח המצב, דיברת על איך זה קשור, איך הדברים קשורים גם למצב. קודם כל, אני חושבת שאנחנו רואות את זה
כאילו, ההשכלה הגבוהה היא פשוט המטרה הבאה, היא כבר המטרה. זה התחיל עם הצעת החוק, זה יכול להיות, ידעתי, כמשפטנית, שזה כאילו, זה יתחיל במשפט וזה יעבור להשכלה הגבוהה. ואני חושבת, נגיד, על כל מיני גילויי דעת שיצאו לנוכח המצב והאיומים על הדמוקרטיה ועל ההשכלה הגבוהה, ואיך הקפידו נשיאי אוניברסיטאות המחקר להוציא גילויי דעת משל עצמם. ואני יכולה לומר לכם שזה היה אחרי שביקשו מהם לעשות את המהלך יחד עם כלל המוסדות, ואני חושבת שיש לנו הרבה מה ללמוד בכלל וממה שקורה עכשיו בפרט. אז כן. זמן לעוד הערה אחת. בערבית יש פתגם שאומר, הוא קילטו יום אוקילה תאור אל אביאז. אוכלים קודם את השור הלבן, אחר כך כשמגיעים לשחור זה כבר מאוחר מדי. הערה אחרונה, אם יש, אז אפשר לסגור. אז המון, כן, בבקשה, שרי. אני רוצה רק להוסיף משהו שאולי הוא מתחבר כשאומרי לו, אני רוצה להוסיף משהו על ההצעה של אומרי, להגיד על אנשים, על נעלה, שאחד הדברים שגילינו כשהתחלנו לעבוד על המקרה הזה, זה שזו קבוצה ש... בעצם החליטה באופן מכוון להיעלם. כלומר, בעצם הן לא בחרו בדרך ההשתלבות, הן לא בחרו בדרך הציבורית, באיזשהו שלב הן יורדות מתחת לרדאר, הן לא עוברות תהליך של אנג'ויזציה, הן לא מתרחבות, אין להן משרד, אין להן משכורות, את מה שקורה לארגוני זכויות אדם אחרים בשנות ה-90 ואילך, והן עושות את זה בגלל שהן ממש ממש לא מאמינות באפשרות לשנות ככה. ובעצם הפרדוקס הוא כמובן שהן גם, כלומר, הן נעלמות יחד עם כל התיעוד שהן עשו, נכון? כלומר, הן ממשיכות לבקר אסירות פלסטיניות עד היום. אבל התיעוד קיים אצל הפלסטינים. כאילו, אבל זה בדיוק העניין. מדובר על קבוצה של נשים שקמה כקבוצה של נשים יהודיות, והן בוחרות לא לעבוד בתוך החברה הישראלית. כן, אז מה ש... כאילו... אז כאמור, זו בחירה שלהן. זו בחירה שלהן, אבל אני... אז אני רוצה רק לשים אותה כאן כניגוד לשאלות אלא על העלמת המידע. לא, אני יודעת על הבחירה. לא, הבחירה היא יותר מוקדת מהעלמת המידע. הבחירה היא באמת בסופו של דבר לא להאמין ב... עם ההיפוך של החיים, למשל, ברעיון השילוב והשתלבות. מה שהיית... הן שמות אותו בצד ועובדות בלי להניח. בנה, שרי, יפעת, עדנה, המון המון תודה. תודה לך. טוב, צהריים טובים לכולם. מרחבא, אהלה וסהלה פלג'מיע. אני אציג את עצמי תחילה, אני עורכת דין נסרין עליאן, מנהלת הקליניקה לרב תרבותיות ומגוון בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, זה כבר שנה שישית. אני שמחה ונרגשת באמת להיות נוכחת ולשמוע את הפאנלים המעניינים והמסקרנים. אנחנו פאנל באמת מעניין ומגוון. אני אגיד שאני כאילו קצת תרשו לי להתחבר גם לדיון הקודם, מאוד מאוד התחברתי להרבה נקודות, ואני חושבת שגם יש ממשק בין המוביליות, בין המקום של הנשים בחברה ובין מה שקורה איתנו גם בעולם ובכלל ובמדינת ישראל בפרט, במיוחד לנשים פלסטיניות, ערביות, מזרחיות, ומה שיפעת ביטון אמרה אותו כנקודת אור, אז מעניין מי תהיה הנשיאה הראשונה באקדמיה שתהיה פלסטינית, אם אתן רואות את זה בכלל כנקודת אור. שעתידה להיות בכלל. אני גם רוצה מאוד ככה להגיד שהפאנל הזה מתמקד בעיקר באמת בהקשר של החברה האזרחית, אז אני רוצה יותר להציב בפנינו יותר שאלות מאשר להגיד אמירות, ולשאול באמת מה התפקיד של החברה האזרחית, מה אנחנו אמורים לעשות עם החברה האזרחית, ולמה התפקיד של החברה האזרחית יש לו מקום בצדיק מאחה או אין לו מקום, ועד כמה באמת הנוכחות המגוונת של האנשים שעובדים בחברה האזרחית היא ראי או לא ראי בעצם, והשתקפות של כל מה שהחברה בישראל עוברת.
אז יש שיגידו אולי שהחברה האזרחית היא באמת המקום הראשון שבצבץ בו בפעם הראשונה, אולי תפיסה של מקום למגוון, להכרה, לבעצם לאפשר גם נרטיב שונה ותפיסות שונות, ובאמת יותר לאפשר לאחר להיות נוכח. והשאלה בהקשר שלנו, עד כמה זה באמת נכון או לא נכון בהקשר של הנשים הפלסטיניות, עד כמה החברה האזרחית בישראל יש בה באמת נשים פלסטיניות, הגם שיש ולא לא מעט, גם בתור חוקרות, עורכות דין, עובדות בשטח, דוברות, כאילו לא נשים, כאילו נשים שתופסות באמת תפקיד מאוד מאוד משמעותי בתוך החברה האזרחית. אבל האם מישהו מאיתנו שאל את עצמו עד כמה מהן באמת היו בחירות בתפקידים בתוך אפילו החברה האזרחית ולא רק בתוך האקדמיה? עד כמה מהן, לאיזה ארגון ישראלי היא הייתה בעצם מנכ"לית פלסטינית? יש מנכ"ליות פלסטיניות לרוב שמדובר בשיתוף של ישראלי ופלסטיני, אבל עד עכשיו לא זכינו לראות מנכ"לית פלסטינית שמנסה בעצם לנהל עמותה שהיא ישראלית פרופר. אני זוכרת ש... היא כבר לא נוכחת בחדר, אבל אני זוכרת שבנה התמודדה לתפקיד כזה, והיה דיון סוער סביב הסוגיה, בסוף היא לא זכתה בתפקיד. אז זאת סוגיה מעניינת, ובהקשר של מה תפקידה של החברה הישראלית, האזרחית, וחברה בעצם שיש בה סכסוך. האמת, בדיוק הזכרתי אותך, אז סליחה על ההתמודדות בתפקיד כמן בעצם לנהל חברה אזרחית בתור פלסטינית, ועד כמה מאיתנו כאלה יש בכלל כיום. אז אני רוצה באמת גם לדבר על השיח הזה שאנחנו עוברים אותו כרגע בכל מה שנקרא רפורמה המשפטית. בכל זאת אני עורכת דין, עד כמה היא מחלחלת או לא מחלחלת לעולם של הארגונים והחברה האזרחית, ואיפה זה תופס אותנו מבחינת צדק חברתי וצדק מאחה, ואיפה אנחנו באמת בתוך אנשים שגם נמצאים באקדמיה מתחברים או לא מתחברים לדבר הזה. ואני קצת רוצה להחזיר אותנו נשכחות לעניין, נראה לי הראשון ששם את הדבר הזה בפני כל החברה בישראל, וזה הקמפיין המכוער, אם תרשו לי להגיד, של אם תרצו נגד הקרן החדשה, שדווקא מי שניהלה אותו הייתה אישה, והיה יותר קל לנהל את הקמפיין הזה נגד הקרן שמדובר באישה ולשים לה קרן על המצח, ועד כמה זה משתקף, ומשם לאן התגלגלנו. כאילו זה התחיל נגד ארגון ספציפי שתרם וניהל ארגונים אחרים של חברה ישראלית בישראל, אבל לאורך השנים זה רק הלך והדהד והתעצם, וכמובן זה אפילו היה מלווה גם לאחר מכן בשינוי החקיקה שמפקחת יותר על התקציבי התרומות שמגיעות מחול, ועד כמה ואיזה מיסים נלקחים או הייתה כוונה בעצם לקחת על תרומות כאלה. וכרגע אם מישהו עוקב, זה הצעת החוק הזאת היא שוב מבצבצת וחוזרת ומונחת על שולחן בעצם הדיונים בכנסת. אז אני לא חושבת שבעצם החברה האזרחית היא לא פקטור והיא לא מקום משמעותי, דווקא להפך. אני רוצה להביא אותנו לפאנלים המרתקים ומעניינים שיהיו לנו, לדוברות המרתקות והעניינות שיהיו לנו בפאנל הזה, ולשאול, להדהד את השאלות האלה. עד כמה התפקיד הזה של החברה האזרחית הוא נוכח, לא נוכח, נותן במה, לא נותן במה, מבצבץ בתחילת דרכו או שכבר עבר כברת דרך, איפה אנחנו נמצאים, ובאמת מה נקודת האור ומה החזון שלנו להבא, ובמיוחד במיוחד על מה תפקידן של נשים בכל המרכבות הזאת. אז אני מתכבדת להזמין את נטע. נטע היא דוקטורנטית באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, ומחלקה למדעי הסביבה, גיאוגרפיה, אלוהים שמור אותי עם העברית שלך, גיאוגנופומ... זה לא משמור,
שנה. מה הדבר הוא? לאקדמיה הזאת שוברת שיניים לאנשים כמוני. טוב, אני... טוב, ותכנון והמחקר עוסק בעצם, עוסקת בנושא של העברה בכפייה של בדואים בנגב בגדה המערבית, וממקימות קולקטיב מזרחי-אזרחי. נטע בעלת תואר ראשון במשפטים באוניברסיטה העברית, תואר שני בלימודים משפטים בינלאומיים, American University, Washington DC, מככב אצלנו היום. עבודתה כעורכת דין לזכויות אדם, התמקדה בזכויות תכנון ומקרקעין, העברה בכפייה של קהילות פלסטיניות בגדה המערבית, והתווה את קווי המתאר של השלמת התזה לתואר שני במחקר גיאוגרפי משפטי במחלקה לגיאוגרפיה ופיתוח סביבתי באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. בבקשה. תרחמי עלינו קצת. טוב, אני מרחב על ג'מיע, תודה רבה, שכרה אלכום על הזומה ותודה רבה על הזמנה. אני לא אעשה את הכל בערבית עברית, אבל זה אתגר אמיתי, אמיתי, אמיתי. אוקיי, בעצם הנושא שלי זה נשים. אם אני לא ממש רוצה, אבל אני אעשה. אני אוהבת את מה שפה. אוקיי, רגע, אז... כן? כן. ככה? אוקיי. אז הנושא שלי זה נשים מזרחיות ופלסטיניות בין שותפות לנפרדות. אוקיי? אז רק מילה אחת רגע על קולקטיב מזרחי-אזרחי, אז אנחנו פעילות ופעילים מזרחים שהתאספנו והתכנסנו בגלל הצורך לתת לעצמנו מקום ברגע החוקתי הדרמטי הזה. צד אחד מבינות שיש פה תהליכים של פשיזציה, כן, בישראל, ומצד שני אנחנו מבינות גם שאין לנו בדיוק יכולת ומקום בבמות הנוכחיות של המחאה להביע את הקול שלנו כנגד מה שאנחנו קוראות לו הסדר הישן, ולכן האמירה העיקרית של הקולקטיב היא לא להפיכה המשטרית ולא לסדר הישן. אז מתוך המקום הזה שהוא לא מקום של אמצע, הוא מקום באמת של שמבקש להנחיח את הצורך בחשיבות של הקול שלנו, אנחנו קמנו, ובעצם הקולקטיב ממש בקצרה עושה איזשהו מהלך שהוא לפי דעתי מהלך מאוד מאוד חשוב, והוא גם חשוב בוודאי בהקשר של שותפות, השאלה של שותפות ונפרדות בין פלסטינים ומזרחים בכלל ונשים פלסטיניות ומזרחיות. הוא מהלך שאומר אנחנו לא רק, המאבק המזרחי נאבק על, זה לא רק מאבק כנגד השלטונות מתוך עמדה של מחוץ לשלטון, הוא לא רק מאבק של מאבק לזכויות, כן, למימוש זכויות חברתיות, כלכליות, תרבותיות, כן, בעיקר, אלא הוא מאבק שמדבר, אלא הוא, אנחנו נמצאים במצב או בשלב נוסף של המאבק המזרחי שמדבר על שותפות שלטונית. השותפות שלטונית זה מושג שאנחנו מאוד רגילים לדבר עליו בהקשר הפלסטיני, כן? אוקיי. אבל אנחנו חושבות ששותפות שלטונית בהקשר המזרחי תוביל את כל החברה, כולנו, לכיוון הרבה יותר טוב, מכיוון ששותפות כזאת מזרחית בשלטון כקטגוריה, כי כיום אנחנו לא, בהרבה מובנים אנחנו לא קטגוריות, לא קטגוריה, בוודאי, לא לגבי הלמ"ס, למה שנקרא, עד כדי כך שהוא יעשה את הניטור של דור שלישי, כדי שבאמת תהיה תמונה שלמה. הרבה מובנים אנחנו לא קטגוריה, בוודאי גם לא בכל הנוגע לייצוג הולם, כן? גם לא לנשים מזרחיות, יש איזשהו יתרון מוזר, כן? עם חובת הגיוון, כן? אבל לא לגברים מזרחים. שני קריטריונים בבת אחת. כן, נכון, לא, בתוך חוק שיווי זכויות האישה יש את הנושא של גיוון, אבל לנשים מזרחיות, כן, לא לגברים. כקטגוריה אתנית
אנחנו בבעיה, בבעיה רצינית, אנחנו זרמי העומק של של השסע הזה נמצאים בו, אבל אנחנו בוודאי לא נמצאים בו כאיזושהי קטגוריה משפטית, בוודאי לא חוקתית. אז זה משהו כאילו שהוא בין הנעלם לבין לבין הקיים. בכל אופן, השותפות המזרחית פלסטינית היא בהחלט שותפות שמבחינתנו תוביל את כולנו כחברה למקום הרבה יותר טוב, ולכן הקטגוריה הזאת היא חשובה לא רק מתוך מקום של מזרחיות כביולוגיה, אלא בעיקר מזרחיות כעמדה פוליטית. אוקיי, אז זה ממש רק הקדמה ממש קצרה. כדי לדבר על תהליכים של צדק שמחברים בין נשים מלאומים שנחשבים לאומים אויבים, כן? לדבר על שותפות, כן? שזה המושג שבדרך כלל מדברים עליו, כן? שותפות, שותפות גורל, שותפות בעתיד, שיתוף, אני חושבת שזה מאוד מאוד מתקדם. זה כאילו, אנחנו בשלב ב'. השלב א', שאנחנו עדיין צריכים להיות בו, צריכים לעבוד הרבה הרבה לגביו, הוא תהליכי התקרבות, כן? תהליכי, אפילו קירוב לבבות, אני קוראת לו, איזשהו סוג של קירוב לבבות. אנחנו בכלל בשנים האחרונות באיזושהי רגרסיה, כן? מבחינת כל דבר שנקרא איזושהי לכידות חברתית, מתוך מקום של שותפות ובוודאי לא שוויון, אבל אנחנו צריכים לדבר על איזשהו התקרבות. התקרבות הזאת היא בעצם איזשהם צעדים קטנים, לסגור על פערים בין אני ואת, לסגור על פערים בין אנחנו והם, והעובדה שאנחנו המזרחי עדיין לא ממש מוגדר עד הסוף. תמיד באים ושואלים את השאלה, אז מי, רגע רגע, בכם, מי זה מזרחי? מי נכנס בתוך המזרחי הזה? זאת אומרת, הקטגוריה הזאת היא חבוטה מכל הצדדים, כן? בעיקר על ידי מי שלא רוצה פשוט לראות אותה כקטגוריה שצריך להתייחס אליה בכלל. אז כל המפגש הזה בין מזרחיות לפלסטיניות, אני לא מדברת כרגע על השיח הביקורתי, כן? השיח הביקורתי הוא שיח שכבר מאמצע שנות ה-90 מאוד ברור, יש קטגוריות, יש נשים מזרחיות וכו'. אני מדברת כאן על העולם שבחוץ. אוקיי? העולם שבחוץ הוא ממש ממש חשוב, גם בתוך המגדלי השן האלו שאנחנו נמצאים, ולכן משם אני מדברת. אוקיי? וגם לגשר על, לקרב, כן? בין הכאן לבין השם. זאת אומרת, מה זה בדיוק, כשאנחנו מדברים על הפרדה, אנחנו הרבה פעמים באמת מדברים על הפרדה, על חומת ההפרדה, כן? אבל יש המון המון הפרדות שנמצאות פה, כן? גם בקרב נשים מזרחיות שנמצאות, מה שנקרא, בתוך השטח, בתוך השער הצהוב בקיבוצים, בתוך השטח השער הצהוב במושבים, לבין כאלו שנמצאות מחוץ לו, כן? בתוך הדיור הציבורי בפריפריה העירונית וגם פריפריה גיאוגרפית. וגם כמובן לאיזשהו קירוב לבבות בין הכאן, בין העכשיו לבין ההווה לבין העבר. כן, הקירוב הלבבות הזה בין ההווה לעבר הוא מאוד מאוד ברור, הבעיה מאוד ברורה כשמדברים על חוק הנקבה, כן? אין עבר, לא היה עבר, העבר לא קיים. נקבה זה איזשהו צירוף של הרבה הרבה מקרים, הנה של הבחורה שנרצחה ועוד זה, ויש, כן, יש הרבה הרבה, אבל אף אחד לא מוכן כן, לדבר על השלם, על העבר בתור שלם. ולעומת זאת, אנחנו כמזרחיות, אנחנו, מה שחסר לנו זה הרבה פעמים, יש לנו תחושה, כן, אנחנו מזרחיות, יש לנו יוצאי ארצות הערב והאסלאם, אבל אנחנו, אין לנו את הפרטים, כן? כל הפאזל הזה הוא לגמרי מפוזר. הוא מפוזר, צריך לאסוף אותו, ויש עבודות שנעשות כדי לאסוף אותו, להיכנס לתוך ההיסטוריה הזאת, שהיא בכלל, כן, היא ממש היסטוריה, זאת אומרת, היא ממש ספרים שנגנבו, היסטוריה שמתה, כן, שכבר לא נמצאת. זהו, אז יש הרבה הרבה עבודה על הקירוב הזה. זה עבודה שאנחנו צריכות לעשות אותה כמזרחיות, כן, שיהיה ברור. ואנחנו צריכות לעשות אותה מתוך המקום שלנו, כי אם אנחנו נגיע למצב, למקום יותר טוב, כל המפגשים שלנו והשותפויות שלנו יהיו הרבה יותר משמעותיות, עם השלכות הרבה יותר רחבות, חברתיות, והרבה יותר ברות קיימה. אוקיי, אז איך מדברים על קירוב וסיטואציה של הפרדה? הפרדה כמובן, הפרדות בישראל זה כאילו א' ב', אני לא צריכה להגיד לכם, הפרדות פיזיות, חוקיות,
דתיות, אנחנו חיים בעולם, בעולם ממש מופרד ולא טכני, וזה מאוד חשוב להגיד, תשמעו, כל הנושא והדיבור הזה של, של מה, מה אנחנו עושות בעצם כדי לעשות את העבודה הזאת, זאת עניין של, של החברה האזרחית שדיברת, שדיברת עליה, שזה הפרספקטיבה שלי היום. זה לא רק שאלה של תחבורה ונגישות, ארגון ותקציבים, כן? זה גם, זה נהדר, צריך לעשות את זה, כן? גם לחשוף נשים מזרחיות, למשל לנשות מסע פרייטה, לעשות מפגשים, צריך, זה טוב, זה טוב שתהיה תחבורה, זה טוב שיהיה מה שנקרא מגע, וזה מעולה. וזה לא רק שאלה של מפגש, כן? אנחנו מכירות טוב מאוד את האכזבה הנוראית שלנו ממפגשי אוסלו, כן? מתקופת אוסלו, סליחה על כל החתיאריות שנמצאות כאן מכירות, לא כולה, כן? היה באוסלו, הייתה דרמה גדולה סביב הנושא של מפגשים, בין בני נוער, בין זה, בין נשים, זה, הכל התפוצץ לנו בפרצוף, ולכן אני יודעת שהיום יש הרבה יותר הפרדות, זאת אומרת, הדור הצעיר בפירוש היום הרבה פחות נפגש, הרבה פחות מכיר, אוקיי? אבל אני רוצה קצת לכפור בהתמקדות בזה, למרות שברור לי שמאוד מאוד קשה להשיג תקציב בכלל, ובטח נשים שיבואו ויעשו את זה, כן? את המפגש הזה היום. היום המפגש הזה הוא כאילו, הוא נראה מעבר לאופק. אני רוצה גם לומר שזה לא רק שאלה של אינטרסים או כאב משותף, כן? עבודת הקירוב הזאת. זה נכון שיש לנו הרבה מאוד משותף, כן? גם הנושא של אלימות, אלימות כפי שהוצגה פה, החיבור בין אלימות ממסדית לאלימות בבית, במרחב הפרטי, זאת אומרת, זה מאוד מאוד ברור שגם נשים אזרחיות וגם נשים פלסטיניות וגם נשים בכלל, כן? הם חלק מזה. גם הסוגיה של השוליים והמרכז מאוד מאוד משותפת, כן? לפלסטיניות ומזרחיות. גם הנושא של סלקציות ומיונים, כן? לא משנה על בסיס מה, כלכלי, משפחתי, חברתי, הכל, מה שאתם רוצים. ועדות קבלה, הנה עכשיו יש לנו, כן, הרחבה של הסלקציה החברתית לכניסה ליישובים, אפילו עד 1,000 תושבים, ימשיכו אותם. אולי גם יהיה קשה להיכנס, כן, לחיפה יום אחד ולהיות תושב, כי יעשו שם איזשהו, אולי בשכונות מסוימות. לא, אולי. כן, הדמיון הוא רחב. ואני רק רוצה להגיד שגם על הצבא, גם לגבי הצבא, כי יכול להיות ממש אינטרסים, כן? יש הרבה מזרחים שלא מקבלים אותם לצבא, אוקיי? וזה ממש, כאילו, זה על בסיס זה שמדובר, נוער שוליים וכו' וכו'. זאת אומרת, ויש לנו אינטרסים משותפים, ויש לנו כאבים שהם בהחלט דומים. אני בכל אופן רוצה לומר עוד 5 דקות, זה ממש נספיק. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, לפי דעתי, מה מזין את האויבות הזאת ואת הנפרדות הזאת. בוודאי שזה לא דבר שהוא, כן, בלתי הפיך. אני לא חושבת שאנחנו צריכים להפסיק להיאבק למען זה, זה מה שאני עושה כל היום, מהבוקר עד הערב, וכמעט. ואני כן חושבת אבל שצריך להפריד בין איזה שהם מיתוסים לבין המציאות, וכן לדבר על איך אנחנו, כשמדברים על צדק, מנסים להתגבר על איזשהם בעיות קצת יותר מהותיות. אחד זה ההבניה של ההפרדה בתוך, קודם כל, בתוך המהות היהודית, כן? אני חושבת שיש לנו כעם לבדד לשכון, אני חושבת שיש פה בפירוש איזושהי הבניה מאוד ברורה, הנהנת לי, כן? מסכימה. מסכימה, מהממת, תודה, זה כיף. יש לנו כעם יהודי, כן, יש גם כנשים יהודיות, כן, יש איזושהי הבניה לפי דעתי של נפרדות, כן, אפילו של מיעוט, כן, מיעוט, נפרדות וכולי וכולי, ויש צורך להתמודד עם זה, צריכים להתמודד עם זה, כן, זאת אומרת צריך לבוא ויחד עם זה לשקול מה עושים. את דברת היום על בתי ספר משותפים, כן, בתי ספר דו-לשוניים. כשאת מדברת עם את יודעת, הפלסטינים כאילו לא רק כמיעוט רצים לבתי הספר הזה, ותמיד נמצא מרשם, הרבה מרשים המתנה, וצריך לחזר אחרי היהודים שיבואו, לא רק מתוך המקום הזה, לפי דעתי, לא רק מתוך המקום הזה של העליונות היהודית וכו' וכו', כי כמובן יש את זה חלק. ויש להם מבחר, ולא רק בגלל זה. אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים להתייחס גם
לתפיסה של נשים יהודיות, כן, ובוודאי נשים מזרחיות ככל שמדובר באוכלוסייה שהיא מסורתית, אוקיי? יש תפיסה שאומרת, אנחנו בנפרד, כן? וטוב לנו עם זה, אנחנו צריכות לשמור על עצמנו, אוקיי? ואני חושבת שצריך לדבר על זה. אני לא אומרת שאני צריך לחזק את זה, אני אומרת שצריך לדבר על זה. אני אומרת שצריך אפילו להבין את זה באיזשהו מובן, אם רוצים לדבר על מרחב משותף, כי גם הוא לא מרחב, יש את הרבה מיתוסים על כאבים משותפים ועל אינטרסים משותפים, ופחות להבין איזה שהם... אוקיי, יש עוד כמה דברים, אני עכשיו נריץ את זה, יש את הנושא של ערכים אוניברסליים, כן, זכויות אדם, כאילו, או אפילו המילה צדק, אני חושבת שהמילה צדק מעלה גיחוך, לא רק כשמדברים נשים פלסטיניות, אומרים להם עדלה, אומרים להם זה עדלה. אז גם כשמדברים נשים קשות יום, נשים זה, אומרים צדק, רגע, רגע, על איזה צדק אני מדבר? ואז את יודעת, רשימה של אי צדק. עכשיו השאלה, האם נקודת המפגש היא בין האי צדק שלי לבין האי צדק שלך? איזה סבבה שנינו בשחור, שנינו בבור, ממש מעולה, דרך מעולה להתקדם. אני חושבת שקצת בעיה. אני חושבת שזה קצת בעיה, כל הערכים האוניברסליים, זכויות אדם וזה, יש פה בעיה מאוד רצינית, לקשר אותם חיי היום יום, לקשר אותם חיי המעשה, לקשר אותם בין הגלובלי, בכלל איפה הוא, ללאומי, לבין המקומי, לבין אני, כן, כן, יש פערים שצריך, קיצר, ערכים אוניברסליים בעייתיים, זה אני לא הראשונה שאמרתי שתי דקות, תודה רבה שאת סופרת אותם לאט. יש היה לדבר על הטוב המשותף, כשהשאלה המרכזית, היא הטוב המשותף והממלכתיות של איזה עם, אוקיי? של איזה עם. מדברים פה על אזרחות, שיש פה נשים שבכלל, אני בכלל לא חושבת שנשים אזרחיות דיברו, מדברות על כאזרחיות, כן? כל התפיסה של אזרחות מזרחית עצמאית, מה שאנחנו קוראים לו, אזרחות מזרחית עצמאית, לא תלויה ב, כן? בין אמניות כאלו פוליטיות אחרות, חלוקה של ימין ושמאל, רגע איזושהי התחברות לעמוד שדרה פנימי, זה בכלל דבר שלא מדובר. זהו, אז אני רוצה כן להגיד שיש מקומות שאנחנו נפגשות ויש מקומות שאנחנו ממש לא נפגשות. ממש. ויקי קנפו, אחת מהדמוקרטיות המזרחיות הכי גדולות שקמו בעשור האחרון, הלכה עם דגל ישראל. דגל ישראל, צעדה עם דגל ישראל לירושלים. מה? אוקיי. אז אולי צריך להתחיל לדבר על מי מפחד מסמלים, אוקיי? והשאלה, שאלה מאוד, באמת, שאלות מאוד לא פשוטות. כי זה אומר שמצד אחד אני אומרת לה, תשמעי, אני אומרת לפלסטיניות, רגע, הנה השחרור של האישה המזרחית עם דגל ישראל, אוקיי? והיא עשתה את זה לא כי הייתה חלק מאיזה משהו, לא יודעת מה, פוליטי, מפלגה. ומצד שני אני צריכה לבוא ולהגיד, רק שנייה, אז מי מפחד מדגל פלסטין, כן? מי מפחד מדגל פלסטין? מי מפחיד אותנו? מי מפחיד אותנו? האם הציונות היא זאת שתגדיר אותנו, אוקיי? ואני מציעה כמובן שהציונות לא תגדיר אותנו כמזרחים. אני לא חושבת שבהכרח צריך לקבל החלטות על הציונות כמזרחים. מצד שני, אם היא תגדיר אותנו, אם היא תגדיר אותנו, אנחנו ניפול לכל הבורות האפשריים. שותפות לא יצא מזה, כן? מלהתקע על המושג הזה. מצד שני, יש לנו כאן, כן, חברות פלסטיניות שבאות אומרות, רק שנייה, הציונות זה אסון חיי. אסון חיי. איפה את? באסון חיי. והשנייה אומרת, רגע, הציונות אולי הצילה אותי. אם הייתי עכשיו בתימן, אוקיי? אם הייתי עכשיו בתימן, דמינו אותי אישה בתימן, אוקיי? לא מתה על הרעיון. אני מסיימת. זהו. אני רוצה להגיד, אנחנו צריכים לדבר על מזרוח של השיח, מזרוח של השיח הפמיניסטי, לא אשכנזיות, מזרחיות, פלסטיניות וזה וזה, אלא מזרוח. אני חושבת שכולנו צריכות לדבר מזרחית עכשיו. אוקיי? מזרחית שרקי וזה לא רק מזרחית במובן היהודי, כן? מזרחית ושרקי ארסו, מזרחית במובן של לא צריך תמיד ליישב את הכל, אוקיי? ומצד שני, אנחנו חייבים לפתוח את תיבות הפנדורה האלו, שלא מדברים עליהם בכלל, לא מדברים עליהם בכלל. זהו, יש לי עוד כמה דברים, אבל אני בטוחה שהעשייה עוד רבה, ותודה רבה על ההזדמנות.